חשבנו לעשות שיח רעיוני בהשתתפות שני אנשים מהמובילים של דעת הקהל היום בימין, אליהו אסיאן שיושב לצידי, והרב יגאל לוינשטיין, ראש מוסדות אלי, מכינת אלי. שלום. שלום וברכה, בוקר טוב. שלום הרב. אז באמת הרבה שאלו אותנו, שנייה רגע, מה בכלל ההבדלים בין, למה שנעשה שיח רעיוני בהשתתפות, נקרא לזה אנשים שהם אולי שכפול אחד של השני, אבל לפי דעתי גם יש הבדלים, וגם השיח המשותף של שלושתנו יעזור לחדד הרבה מאוד עמדות, ואנחנו נדגיש מראש לכל המאזינים העיקרים. זה שיח, נועד להיות שיח, אף אחד פה לא מפריע לאף אחד אחר, עד שלא יאמר אחרת על ידי אחד המשתתפים. בהרצאות האחרונות שלך, רב יגאל, אתה מדבר הרבה מאוד על הגישה של הרצל, על זה שהוא בעצם רצה לשמור את הרבנים בישיבות, בבתי הכנסת, ושהם לא יצאו משם החוצה, כשם שאנחנו רוצים, ככה הוא אומר במדינת היהודים, לשמור על הגנרלים שלנו במחנות הצבא, ושלא ינהלו לנו את המדינה. הייתי שמח אם תוכל ככה קצת להרחיב על הנושא הזה, ואז ניתן לאליהו לענות, ונפתח את הדיון משם. במציאות היום זה הפוך. לרבנים לא נותנים לדבר, והגנרלים מדברים פוליטיקה בדרך כזאת או אחרת. המציאות היא כרגע הפוכה. אני זוכר הרצאה של עוז אלמוג מאוניברסיטת חיפה, פרופסור, שהרצה לפני כמה שנים מול ראשי המכינות הקדם צבאיות, ואמר יש שתי מדינות בעולם שלצבא שלהם יש מדינה. מה, פרוסיה וישראל? לא, צפון קוריאה וישראל. זה דבריו של פרופסור אלמוג, לא חשוד בהשקפת עולם לא של סמוטריץ' ולא של חבריו. אבל זה רק בשביל הפתיחה למציאות הקונטריה. ברמה העמוקה יותר של תפיסת העולם של הגישה, מאז ימי הרצל, באמצע הופיע בן גוריון. בן גוריון, לא יודע אם אידיאולוגית לא הסכים עם הרצל, אבל הוא היה מפאיניק פרקטי. הוא רצה להביא את כל היהודים לארץ ישראל, והוא הבין שבארץ הזאת, אם לא יהיה צביון יהודי, אז הוא בעצם ימנע מהגעת רבים מהעם היהודי אל מדינה, שחרתה על דגלה מדינה העם ככל העמים, מדינה ככל הארצות, אין הבדל בין עם ישראל לבין אומות העולם. אתה באמת חושב שהוא לא האמין בזה ושהוא רק רצה את זה משיקולים תועלתניים? אני לא יודע באמת בעומק. אני חושב שבן גוריון שלמד בחיידר, אז גם כי הזקין לא יסור ממנו, אני חושב שברמה פנימית המחויבות שלו לזהות היהודית הייתה יותר עמוקה משל הרצל. והרצל הוא ממש גדל בווינה, בעולם של הנאורות והתפיסה הליברלית המערבית הקלאסית של הפרדת הדת מהמדינה וכן הלאה וכן הלאה. ואני חושב שבמובן הזה הם באופן עמוק הם שונים. אבל באופן מעשי מה שגרם לזה זה שבסוף מי שהיה צריך להחליט על הקמת המדינה ולהכריז על הקמתה ולהביא יהודים מכל קצוות העולם, זה בן גוריון, והוא עשה את ההסכם ההיסטורי הגדול באמת, שהפך את מדינת ישראל ליהודית ודמוקרטית וכן הלאה וכן הלאה. זה באמת פתח את השער לכל העם היהודי לבוא לארץ. לכן אני חושב שמדינת ישראל מאז הקמתה מתנהלת אחרת מהתפיסה הרצליאנית, אבל אני אגיד, מאז שנכנסה התפיסה הפרוגרסיבית פה ב-20 שנים האחרונות, ההבנה של החלק החילוני שהמדינה חייבת להיות חילונית מוצהרת, ושהמרחב הציבורי לא יהיה בו סממנים יהודיים, הולכת ומתחזקת. בעיקר גם שמושג זכויות אדם, זכויות הפרט, נעשים יותר ויותר רדיקליים על ידי בג"ץ, והתפיסת העולם המערבית שמשתנה, ותמיד המושג הסטטוס קוו המפורסם, זה התנגשות בין חירויות הפרט לזהויות הקולקטיביות, ולפני 75 שנה נקבע איזה סטטוס קוו בין שני הממדים האלה. אבל יש שינויים כל הזמן, ואנחנו נמצאים לא במקום שבן גוריון היה, יש הסחף המערבי לכיוון זכויות אדם, ובעצם כל זהות
שהיא בעצם זיום על איזה זכות אדם של מישהו, אז המגמה הכללית היא להוריד עוד ועוד ועוד סממנים יהודים מהמרחב הציבורי, כי לא משנה מה, זה יפגע בזכות אדם של מאן דהוא מהפרטים, אפילו אם הוא בודד. ובג"ץ הולך, אני חושב, למקרה הקיצון הגענו לפני המלחמה, ביום כיפור, שהיה קרב נורא לדיזנגוף, האם יהיה אפשר להתפלל תפילת יום הכיפורים, ועיריית תל אביב אסרה את זה, את המחיצה בין נשים לגברים, ואחרי זה בג"ץ פסק והכריע, ובעצם שמה הוא שמה חותמת של הפרדת הדת מהמדינה. אמרו להם, תתפללו בבית הכנסת. חזרנו בעצם להרצל לפני 120 שנה, הפרדת דת מהמדינה באופן מוחלט. אנשים טועים וחושבים שבג"ץ והחילונים הם נגד הדתיים באופן אינדיבידואלי. לא, זה לא נכון. הם בעד שדתיים יחיו על פי זכויותיהם בבית הכנסת, ברשות היחיד. אין להם בעיה שאנשים מתפללים ואומרים את הדרשות שלהם בבית הכנסת, כל זמן שאין לזה השפעה על המרחב הציבורי, ויש לזה מכאן השלכות דרמטיות על ייעוד העם היהודי, על תפקיד העם היהודי, שהוא בעיקר יהדות והשפעתה במרחב הציבורי ולא האינדיבידואלי. אני לא יודע כמה אני יכול להעריך, רק סיפור אחד, ואסיים, אני חשוב לשמוע גם כן מה שאליהו אומר. הייתה אתמול או שלשום הגיעה אלינו עיתונאית איטלקית. הרבה מגיעים עיתונאים זרים לראיין אותנו במכינה בעקבות המלחמה. והיא ניסתה לשאול אותי על המלחמה וזה, ואני בסוף על המלחמה עניתי פחות, בעיקר הסברתי להם מה ההבדל בין העם היהודי לתרבות הדאישית, החמאסניקית. עם שעוסק 3,000 שנה בפריחה, בקידום האדם, קידום צלם אלוקים, בשימת המוסר והערכים במרכז החיים, להפריח את המין אנושי מול חברה שחפצת מוות ורצח והרג וחורבן וכל מה שאנחנו בונים הם הורסים. הצבתי את התרבויות זו מול זו, זה שתי תרבויות של אור וחושר, של טוב ורע, זה לא כמה התחילה לספור לי הרוגים מכאן ומכאן. ואמרתי לה, אבל החידוש היהודי זה שהמצפן המוסרי הוא לא רק אינדיבידואלי, כמו בנצרות, אלא המצפן המוסרי הוא מנהל ומוביל את החיים הציבוריים. זה עיקר הבשורה של העם היהודי. אחרי זה קיבלתי טלפון ממי שתרגמה את זה למחרת, היא אמרה שפעם ראשונה היא שמעה השקפת עולם רוחנית, והיא מאוד נדהמה שיש בכלל אלטרנטיבה לנצרות. מה? אלטרנטיבה לנצרות. אני לא יודע את זה ככה, אני חושב שהם חיים כל כך מטריאליסטים, היום בעולם המערבי, שאפילו זה לא נצרות. הם חיים מטריאליזם, והם לא, העולם הרוח בכלל לא, זה לא מושג אצלם. אז אני רגע אשקף את דבריך, ואז נעביר את השרביט לאליהו. בעצם אתה אומר שהרצל לא היה נגד יהדות. השקפת עולם שלו פשוט אומרת, מקום היהדות והמרחב היהודי, נקרא לזה, המקום אפילו התרבותי היהודי, זה בתוך בית הכנסת. לכן גם הדגל של הרצל הוא לא כזה, גם דגל עם סממנים יהודים יותר מדי, כוכבים, מגני דוד כאלה קטנים שבקושי רואים אותם במעגל כמו האיחוד האירופי, ממש אותו דגל של האיחוד האירופי וזה הכל. הוא אומר, הדתיים יהיו בבית כנסת, יעשו שם איזה פולחן שהם רוצים ושישאירו את המרחב הציבורי שלנו נטול זהות יהודית, וכמו שבאמת אני חושב הרב דרוקמן סיפר לכם כשהיית תלמיד צעיר, כמעט לא הסתובבו אנשים עם כיפה ברחוב, כי להסתובב עם כיפה ברחוב עם חתימת הזקן שיש לך ברחוב זה לא לגיטימי. גם זה נחשב כפלישה למרחב הציבורי והפרה של הסטטוס קוו, ותפילה בדיזנגוף שונה מתפילה ברחוב. ברמה הפרטית מותר לאדם להסתובב עם זקן ברחוב. גם הרצל יעיד על זה. זה שדתיים התביישו בשנות ה-50, זה בגלל התפיסה החילונית הרדיקלית ששלטה ברחובות, אז פשוט התביישו. אליהו, דברי הרצל, דברי בן גוריון, מה המקום של מדינה יהודית? בגדול אני מסכים, כי הרצל היה ליברל. בגלל איפה שהוא גדל, הוא אמר גם הפרדת דת במדינה ודת להיות בבית כנסת. זה לא פרשנות של הרב, אגב גם יש ציטוטים מדויקים מכל מה שהרב אומר. זה חלק של הרצל. אני תמיד דגלתי במפאיניקים, בגלל הבנת המצב של בן גוריון, בכל הנוגע ללאומיות היהודית.
שלאומיות היהודית שלו גם מתבטא במגילת עצמאות, מדינה יהודית ומדינת הלאום של העם היהודי. עכשיו שמתי לב גם שהרב אומר על מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אני חושב שזה סילוף גדול של עולם החילוני ליברל. מדינה יהודית נקודה, אין לו ו. מפא"יניקים בן גוריון לא שכח ולא נגמר להם הדיו לרשום במגילת עצמאות דמוקרטיה. לא רשמו. לא בגלל שהם היו בעד דיקטטורה, ולא בגלל שדיקטטורה יותר טובה מדמוקרטיה, ולא בגלל שהם לא רצו דמוקרטיה. אלא כי היה ערך עליון למדינה יהודית. אפליה מתקנת אחרי 2500 שנה ואחרי עבדות של 6 מיליון ופוגרומים וכו'. הקימו מדינה שתהיה מדינה יהודית. מדינת הלאום של העם היהודי. עכשיו הזרם המתמערב, נוכרי יותר, חילוני ליברל, בא ואומר מדינה יהודית ודמוקרטית. אני רואה גם פוסטים של עיתונאים מאותו מחנה, אומרים מדינה יהודית, פסיק, דמוקרטית וחילונית. אני רואה יותר משוכללים מהם, מדינה יהודית, פסיק, דמוקרטית, פסיק, חילונית וליברלית. כל אחד גורר עוד מילה ועוד מילה. אבל מה שכן מפא"יניקים אך ורק היה להם חשוב, ערך עליון מדינה יהודית, מדינת הלאום של העם היהודי, מעל 20 פעמים גם מופיע במגילת עצמאות. לכן... אבל מה הביטוי של זה? מעבר לסיסמה? אני מגיע לזה. זה חלק הראשון. חלק השני, לא מופיע דמוקרטיה שם. פשוט מאוד, כי לא היה ערך עליון. חלק השלישי גם לא מופיע שוויון שם. רשום שוויון זכויות, ולא שוויון חובות. ויש הבדל. שוויון זכויות לכל 9 מיליון אזרחי מדינת ישראל מגיע חינוך, אוניברסיטה, גן, מים, ארנונה, חשמל וכו'. זה שוויון זכויות. בריאות וכו'. שוויון חובות לא יכול להיות, מוחמד לא יכול להיות באמן, כי אין סיווג ביטחוני. אז שוויון חובות אין, ולכן במגילת העצמאות אין שוויון. יש שוויון זכויות, ולכן זה הסילוף השלישי אפילו שבאים ואומרים במגילת העצמאות מופיע שוויון. הזרם החילוני ליברל אומר, גם לא מופיע. עכשיו איך זה מופיע? חלק השלישי שלו. המפא"יניקים שהם היו חילוניים, אבל הם היו מאוד לאומיים יהודיים, רשמו את מגילת העצמאות. אפילו בסיום מגילת העצמאות רשום מחויבות לצור ישראל. נכון? אני אמצא את זה רגע. כן, במשפט האחרון. זה שיא הלאומיות היהודית. הביאו, בוא נגיד, לעם ישראל. בתוך העם ישראל חתמו, כל אלה שחתמו מתחת למגילת עצמאות. החתימות האלה שמופיע שם, כמעט 23 חתימות, הם היו מסורתיים ודתיים. נכון שהחילוניים רשמו, אבל הניסוח היה כזה רוחבי, מדויק, שייצג את רוב המובהק של עם ישראל, ש23 מהם בערך היו מסורתיים או דתיים שחתמו. הייתה אחדות בתפיסת עולם של לאומיות היהודית. עכשיו, חלק השלישי, חלק הפרקטי, מי הכניס כשרות לבסיסים? מפא"יניקים. מי הכניס רבנות לבסיסים? מפא"יניקים, למרות שהיו חילוניים, אבל הבינו את החשיבות, את רוח הדברים. זה כל הנאמר היום אצל החילוני הליברל המתמערב, נחשב הדתה בכלל. טיפה זז ימינה, טיפה זז שמאלה, נחשב הדתה, ולזה יש סיבות. אבל אותו חילוני שלא היה ליברל, אלא היה מאוד לאומי, הכניס כשרות, הכניס שעות תפילה, הכניס רבנות לצורך צהל, הכניס את רוח היהודי הלאומי במרחב של מדינת ישראל. אז גם במעשה, בפרקטיקה, הם יישמו את זה. יותר מזה, אפילו באותן מלחמות שמפא"יניקים כבשו את סיני, יש נאום מאוד מפורסם של בן גוריון זכרו לברכה, הוא אומר,
חזרת מלכות לקדמותה. חזר מלכות ישראל, בית שלישי או משהו כזה. נכון. הדברים האלה בימינו מדביקים על משיחיסטים ופרימיטיביים ואולי חובשי כיפה, אבל הוא היה חילוני גם, אבל הוא הבין את מורשת הלאומיות היהודית ונשען על זה גם אפילו במובן הצבאי והמדיני, ולא רק במובן הזירה הפנימית, חברה ישראלית. הבין את כל החשיבות. עכשיו זה המחלה שקוראים לזה חילוניזם, ליברליזם, הביא את מדינת ישראל למקום אחר. באים לפי תפיסה ליברלית, לונדון, בריטניה, צרפת, ארצות הברית, אומרים הפרדת דת מהמדינה, כי זה ליברליזם. הפרדת דת מהמדינה. היום ג'ניפר יכולה להתחתן עם מוחמד בעיריית לונדון, בעיריית צרפת. ליברלים של היום במדינת ישראל באים ואומרים מדינה יהודית ודמוקרטית, מוסיפים ערך מערבי לקודש הקודשים של לאומיות היהודית, ואז באים ואומרים דמוקרטיה ליברלית, הפרדת דת מהמדינה. הפרדת דת מהמדינה, זאת אומרת, מוחמד יכול להתחתן עם רותם בעיריית פתח תקווה לצורך הדוגמה. זה נקרא התבוללות. זה התנגשות בין ערכים מערביים ליברליים לבין ערכים דמוקרטיים יהודיים. יש הבדל. אז נראה שאתם מסכימים. לא, אני לא מסכים. יאללה. ברשותך לסיים עוד שני משפטים. כן. זה חלק הראשון. זה נקרא התבוללות. חלק לצורך הדוגמה, עוד דוגמה, הפרדת דת מהמדינה. עצם העובדה שהליברלים, החילוני ליברל, לא חילוני לאומי, בדומה למפאיניקים, אלא חילוני ליברל, רואה יש תפילה, תפילת יום כיפור, יש הפרדה, הוא קורא לזה הדתה. מפריע לו. למה? כי הוא לא יכול לראות את הדת במרחב הציבורי בגודל כזה. אבל לא חייבו אותו להיות נפרד, לא חייבו אותו לקיים מצוות, לא חייבו אותו להשתתף, לא חייבו אותו לצום, כנ"ל לא חייבו אותי, אלא מי שרוצה יכול להשתתף. אז אין הדתה, אין מדינת הלכה. אז למה הוא מתלונן? כי בתפיסתו המקום של התפילה הזאת זה בבית כנסת, הפרדת דת מהמדינה. עוד דוגמה. הוא רוצה הרצל בעצם. אותו תל אביבי, הוא אומר אני הרצל, מה אתם רוצים? נכון, לכן חילוני ליברל זה ליבת הבעיה של מדינת ישראל, לא החילוני לאומי, אלא חילוני הליברל הדגם המערבי. נכון, עוד דוגמה, באים ואומרים לצורך תרגילים מאוד מאוד מתוחכמים, תחבורה ציבורית בשבת, ואז אני אומר אני מתנגד, אליהו יוסי. באים ואומרים אתה לא שומר שבת. למה אתה מתנגד? איך יכול להיות סבא וסבתא שלי שלא יודעים לנהוג? עובדים גם על רגשות. לא יכולים לעלות לאוטובוס. עכשיו מה? שההרון ברקים, דגם המתוחכם, יודעים מה הם עושים. זה נקרא תקדים. תקדים משפטי. להזיז את הסטטוס קו. ברגע שיש אוטובוס בשבת תקדים משפטי, יום למחרת באים ואומרים אוניברסיטאות, למה שלא יחליטו כל אחד ללמד בשבת או לא? כי יש תקדים. אחרי זה באים ואומרים בתי ספר, אם הוא חילוני, מנהל מחליט שיהיה שבת, למה שלא ילמד? תקדים משפטי. אחרי זה באים ואומרים, דואר לצורך הדוגמה, בכפוף לעיר, למה לא? מזיזים. דרך אגב, זה מה שהרבעון הרביעי אומרים, שכל עיר תחליט את ההסדרים של הסטטוס קוו בעצמה. לכן, לאט לאט, מה הולך לאיבוד? מדינה יהודית, הצביון הולך לאיבוד. מדינה יהודית, הצביון שהולך לאיבוד, לצד התבוללות, הופך להיות מדינת כל אזרחיה, כמו לונדון, בריטניה, צרפת, ארצות הברית. התהליכים של החילוני הליברל, הם זחילה איטית לטובת השמדת מדינה יהודית והובלתה למדינת כל אזרחיה. עוד דוגמה, לפני כמה שנים היה דיבור על זה שכל אחד יכול לבחור את יום החופש שלו, איזה יום יהיה? למה שיהיה רק שבת? ואם מישהו מסכן רק יכול יום שלישי?
אז שבת לאט לאט הזיזו במובן של יום חופש. תחבורה ציבורית הזיזו. חתונה בעיריית פתח תקווה ולא חופה בקידושין הזיזו. תפילות ואווירת סוכה ברחוב הזיזו. עוד 20 שנה אנחנו נאבד מדינה יהודית. אנחנו נראה מדינת כל אזרחיה. הם לא באים להגיד את זה באופן פומבי. יש תהליכים בדיוק כמו שחמט שהחילוני ליברל המתמערב, לא החילוני לאומי בן גוריוני ומפאי, החילוני ליברל המתמערב, בדיוק כמו שחמט לאט לאט מזיז את הקוביות. עכשיו עם הפשוט יושב רואה הישרדות. מי אוכל ג'וק יותר מהר ממנצח? שפרה לאוליוסקלה. עם הפשוט רואה אח הגדול. מטמטמים את העם הפשוט עם המשחקים. האנשים האלה במעבדה שקוראים אח הגדול, שפרה למנצח או יוסקלה. עם הפשוט מתעורר מחר בבוקר, רוצה לשלם משכנתה. עם הפשוט לא יודע, החילוני ליברל, מה מתכנן על מדינת ישראל. ופה צריך להיות אנשי תיאולוגיה, שיודעים להסביר את האיום הקיומי הזה, שקוראים לזה חילוני ליברל. הרב יגאל. אני חלק מסכים וחלק לא מסכים. אני אגיד במה אני חושב שאני חושב אחרת. ההגדרה שלי לאדם החילוני או לתרבות החילונית, אני לא חושב שהיא נכנסת למושג ליברליות, ואני אסביר. העולם הליברלי, לכן אני מסכים, ראה ביסודו הפרדת דת ממדינה, כן. אבל בן גוריון, אף על פי שהיה ליברל, ותכף אני אסביר מה אני חושב ליברל, לא ראה סתירה בין ליברליות וזהות יהודית ולאומית, וקרא לעצמו אדם ליברל. ליברל יש בה הרבה ממדים. אחד מהם שאני חושב, אני לא יודע מה אתה חושב, אני אגיד לך מה. זכויות האדם, חירויות הפרט, אני כאדם דתי, לא רוצה כפייה על שום אדם אחר, כי אני לא מאמין שהיהדות יש לה עניין לכפות על שום אדם בעולם לבחור בזהות הזאת. היהדות מאמינה בבחירה חופשית, והקדוש ברוך הוא מאמין שבחירה חופשית היא נעשית, הבחירה ביהדות היא נעשית רק מתוך חירות גמורה, כמו שכותב בהלכות דעות שם מעריך באריכות, שאי אפשר לכפות על שום בן אדם בעולם את זהותו היהודית. ברשותך אפשר לשים חצי משפט. יש פה אמירה מאוד גדולה שאמרת בן גוריון היה ליברל. בן גוריון סלש מפאיניקים במובן הצבאי בכלל לא היו ליברלי. במובן החברתי הם חילקו פנקסי כחול אדום. זה משהו אחר, זה שליטה, לא, זה שליטה. אבל גם במובן שמערכת חינוך, הם חייבו בן אדם להיבחן על תושבע. הכל אני מסכים, אני מסכים. מי שמחלק פנקסי כחול אדום, במובן השליטה, המילה השליטה שהרב אומר, מי שמנהל את משרד החינוך על בסיס קו ישיר של חומר מסוים, מחייב את כל המדינה, הוא לא יכול להיות ליברל. אני חושב שהרקע לזה הוא רקע אחר לחלוטין. זה לא בגלל שהוא חלק על התפיסה הליברלית של חירויות וזכויות אדם. הוא היה צריך לעשות את ההכרעה ההיסטורית הכי גדולה, איך הופכים עם שמגיע מ-70 גלויות, הופכים אותו, איך מלכדים, היה כור ההיתוך. הוא חשב שהמחנה המשותף הלאומי, הצברי, הוא צריך לאפיין את כל העולים החדשים כדי להתיך אותם לעם אחד. אפשר להתווכח איתו, הוא צדק או לא צדק היסטוריק בניתוח לאחור. אבל זו הייתה הסיבה, לא בגלל שהוא התנגד לערכים, לא בגלל שהוא היה קומוניסט, ולא בגלל שהוא היה דיקטטור, ולא בגלל שהוא לא האמין בערכים ליברליים. ככה אני חושב. אבל ואני חושב שהיסטורית הוא עשה מעשה, איך מקבצים, לא יודע מה אני הייתי עושה במקומו, לפני 75 שנה, לא יודע מה אתה היית עושה לפני הגיעו 70 ארצות, 70 תרבויות, 70 עמים, אני לא יודע אם נכון או לא נכון, אני לא רוצה להיכנס, אבל זה לא מהמקום של המחשבה לפגוע בזכויות אדם, זכויות הפרט וכן הלאה וכן הלאה. אני רוצה להיכנס לעומק יותר גדול על בן גוריון. אני חושב שהשינוי בחברה החילונית זה לא מעבר מהמושג ליברליות שבעצם לא מוכנה לראות ברשות הרבים זהות יהודית. אני חושב שרוב הישראלים הליברלים אין להם שום בעיה 70 שנה
או 65 שנה, כמה אנחנו 75, 20, עד לפני 20 שנה, עד שנות ה-90, גם לאנשים חילונים לא הייתה בעיה לחיות עם ערכים ליברליים, קרי זכויות אדם, חירויות הפרט, עם צביון יהודי, והמושג סטטוס קוו, זה ניסיון למצוא קו עדין מאוד, בין חירויות הפרט וצביון יהודי, כי יש נגיעות, ואתה מוכן לשלם, וגם החברה החילונית הייתה מוכנה לשלם, על צביון יהודי של שמת, שהיה בה נגיעות של פגיעה בזכויות הפרט, בשביל הערך של מה שנקרא שמירת צביון יהודי. לזה היה גם הסטטוס קוו בנושא נישואין וגירושין, ובנושא הגיור, נכון. אבל אני אגיד. שניכם מדברים על סטטוס קוו. רגע, מה שהשתנה, זה לא המושג ליברליות. מה שהשתנה, אני אשתמש במושגים אחרים. מעולם חילוני שמרני, לעולם פרוגרסיבי. העולם המערבי הוא עבר את השינוי. הוא בעצם עבר מעולם מערבי שמרני, שלא ראה סתירה בין זו. באנגליה יש למדינה, לדת, מקום יותר גדול מאשר באמריקה. באמריקה תמיד הייתה הפרדת מהמדינה, עוד בעולם בכלל רק שהמציאו את העולם ההומניסטי, הליברלי, ועדיין הייתה שם הפרדה. איך מבנה השלטון בין דת ומדינה, אז באמריקה זה הלך עד הקצה, באנגליה זה לא הלך עד הקצה. מה שהשתנה ב-20 שנים, זה השקפת עולם שרואה בזהויות דיכוי. התפיסה הפרוגרסיבית רואה בכל זהות לאומית, משפחתית, אישית, אפילו זכר ונקבה, היא רואה בזה דיכוי של חירותו של מאן דהוא. כל זהות היא כפייה, כל זהות היא דיכוי, וממילא ברשות הרבים, המדינה לא יכולה להיות יהודית מסיבה אחרת. כי הערבים טוענים שעצם ההגדרה מדינה יהודית יוצר אצלהם חוויה של דיכוי ואפליה. לא שאתה פוגע בזכויות האדם, בזכויות האזרחיות. לתיוג, חוויה, אמירה. החוויה הסובייקטיבית של המיעוט, או של נשים, או של להט"בים, עצם החוויה הסובייקטיבית שאני מרגיש מופלה בעצם ההגדרה, היום הופכת להיות הדת החדשה של בג"ץ, הדת החדשה של מה שנקרא, לא של הליברליות, של התפיסה החילונית הפרוגרסיבית. רוב החברה הישראלית החילונית היא בכלל לא מאמינה בזה, היא לא חושבת ככה, היא חושבת שזה שיגעון למחוק זהויות בשם איזה מישהו שמרגיש כן טוב או לא טוב. המושג דמוקרטיה, זה קודם כל דבר ראשון מה שהשתנה, ובג"ץ הוא המוביל את כל השינויים האלה, כמו שאתה אמרת, בחוכמה, בתחכום, אתה קורא לזה לוח שחמט, הוא יודע לשחק על הלוח, הוא הגדיר את המצפן הפרוגרסיבי, כמצפן הרוחני התרבותי החדש. וממילא המאבק על מדינה יהודית, על ערכי המשפחה המסורתית, ועל הזהות האישית, זכר ונקבה, הם עבורם, הם כל חטאת כי הם הדיכוי. הדוגמה הבולטת ביותר זה מה שעשו לדרוזים. הדרוזים היו נאמנים למדינת ישראל, אף על פי שהם חיו בתוך המדינה שלנו 75 שנה, והמקרה הקצה... רגע, ועדיין הם נאמנים. כן, איתנו, אבל יצרו אצלהם תחושה שהם מופלים. חלקם אכלו את הלוקש הזה והרוב לא. כן, נכון, אני מסכים. אותו קצין, סגן אלוף מסיירת מטכ"ל, שנהרג בעזה, בהגנה על העם ועל הארץ, היה שותף בפרויקט של מלחמה נגד מה שקרה חוק הלאום. חוק הלאום קבע שמדינת, אין פה שום שינוי מבחינת הערכים והזכויות של היחיד, אבל חוק הלאום קבע שהמדינה הזאת, חוק יסוד, הוא חוק הלאום של מדינתו, מדינתו של העם הזה. בא אותו סגן אלוף, הוא השתתף במחאות, והוא אמר, אתם מפלים אותי, אני נלחם עבורכם, והתמורה שאתם רוצים להגיד לי, זה שתמורת זה שאתה נלחם עבורנו, עבור היהודים, אתם נותנים לי מדינה יהודית, כלומר, אני לא חלק מהזהות המשותפת. זה שינוי,
זה שינוי העומק, שהשותפים הכי גדולים שלנו, הדרוזים, שלא מרגישים שום אפליה מאז הקמתם, כי הם שותפים איתנו גם בחובות וגם בזכויות, במובן הכי מלא, אבל יצרו אצלהם את תחושת האפליה. זה פרוגרס. התהליך העמוק שמתרחש בו זה לא מערביזציה ליברלית, אלא מהעולם המערבי עובר מתפיסה שמרנית ליברלית, שיודעת לחיות עם זהויות, עם זהות לאומית, גם שיש בה מרכיבים תרבותיים דתיים, היא יודעת לחיות עם זהות משפחתית של אבא ואמא, כמו באיטליה אצל מלוני שמדברת על זה כל הזמן, כי אצלהם התא המשפחתי התפורר, יש להם ילדים 0.8 ממוצע, איטליה מצטמקת. הם פגעה העיתונאית הזאת שסיפרתי לך, סיפרה לי, שהיא בערך בת 40, לה יש 2 ילדים, כל החברות שלה, היא אמרה לי, 0 ילודה, 0, הממוצע 0.8 פירוש דבר, לא מתחתנים ולא מולידים. אירופה הולכת ומחסלת את עצמה לא בגלל תפיסה ליברלית. כשהעולם היה מודרני, ליברלי, הוא פיתח את העולם, הוא קידם את העולם, הוא לא ראה בזהויות דבר שמפריע להפך, דבר שמעצים את הטראומה של מלחמת העולם השנייה, גרמה ללידת התפיסה הפוסט-מודרנית, פרוגרסיבית, שיוצרת תהליך של פירוק זהויות כשאותו אדם. זאת התפיסה שהיא האיום האסטרטגי הכי גדול למדינת ישראל, זה הפרוגרס, כלומר שרואים בזהויות עצם המושג זהות, לא קשור רק לאומיות יהודית. כל זהות, גם באירופה זהויות הן מחוסלות, לא בגלל שיש שם יהדות. זהות לאומית היא איום על מישהו שיש לו זהות לאומית אחרת, הערבים, הדרוזים וכן הלאה. לכן כל התהליכים שאני רואה, שאני מסכים עם העובדות שאתה מתאר, שתהליך הפיכת האריתראים, אי אפשר להוציא אותם מן הארץ בשם זכויות אדם, אבל זה לא זכויות אדם, זה העובדה שהם מדוכאים על ידי הלאום. ברור לי שבג"ץ הולך והופך את חוק, איך זה החוק היחידי שהם עוד מסכימים עליו, שגם אותו יפררו בסוף, זה המדינה הלאום היהודי, זה חוק השבות. הם מפוררים את חוק השבות לחתיכות, כי חוק השבות זה החוק לדעתם הכי מפלה שיש בעולם, כי זה רק מדינה של יהודים ולא של אף אחד אחר. זה לדעתי הבעיה הכי עמוקה. 1, 2, דמוקרטיה. אתה אמרת המדינה יהודית, והמושג דמוקרטיה לא מופיע מגילת העצמאות, נכון, מהסיבות שמנית, בן גוריון פחד מהמושג דמוקרטיה, שעולים להכניס לשם כל מיני דברים שהוא לא רצה שיעשו. אני מדבר, השינוי שחל זה, יש 2 סוגי דמוקרטיה. דמוקרטיה בבחינת שלטון הרוב כפשוטו, כמו פשט המילה הזאת, והשלטון קובע את הערכים שהוא רוצה, מי שקובע את הזהויות ואת הערכים, זה הרוב בכנסת. נכון, לפעמים זה לטובתנו, מבחינה יהודית, לפעמים זה נגדנו, גירוש גוש קטיף, אבל זה לא משנה. מי שקובע זה העם. מה שבג"ץ עשה, והתפיסות החדשות הפרוגרסיביות, הם לקחו הפכו את הדמוקרטיה לדמוקרטיה מהותנית, שזכויות הפרט והמיעוט הפכו להיות הערך העליון של דמוקרטיה, עד שכל החלטה של הרוב נתפסת כעריצות הרוב. הפיכת הדמוקרטיה מדמוקרטיה של הרוב, בעצם דמוקרטיה שלטון המיעוט, שלטון הזכויות אדם, זה תפיסת עולם שהשתנתה בלי כמו שאתה אמרת, הרוב לא שמו לב, גנבו לו את המדינה. המאבק לפני שנה, להחזיר את המדינה לעם, את החירות לעם, את זכות העם לבחור את ערכיו ואת ייעודו, זה המהפכה הכי עמוקה שעשה אהרן ברק, הוא גזל את מושג הדמוקרטיה, הוא גנב את המושג דמוקרטיה, והפך את זה לשלטון של בג"ץ, כלומר שלטון של ערכים שרק בג"ץ מבין בהם, זכויות אדם. וממילא אתה רואה עכשיו מדינה ששום שר, שום חבר כנסת,
שום החלטה לא יכולה להתקבל, כי באותו רגע שבג"ץ משך את כל הסמכויות האלה ולהחליט בעולם של ערכים, והוא שומר על זכויות האדם, ומבחינתו כל דבר שהממשלה ברוב דמוקרטי תחליט, מבחינתו הוא יחשוב שזה פוגע בזכויות אדם, הוא ימחוק את זה. זה הסיבה שלא נותנים להילחם. זה שיבה בעזה שצה"ל היה מבוהל, לפני השמחת תורה היה מבוהל בלדחוק את הערבים מהגדר. זה הסיבה שהוא לא קורא לחסל מחבלים, היום בצה"ל קוראים לזה ניטרול, איזה מילה אלגנטית שאתה לא מבין מה אתה אמור לסוף בקצה. מותר לך בסוף להרוג מחבל, אסור לך. זה שאי אפשר להרוס בתים של מחבלים אד-הוק מיד, וגם אם חס ושלום המחבל לא הצליח להרוג את גליק, אז בג"ץ קבע שאי אפשר להרוס את הבית, כי במבחן התוצאה הוא לא הרג את הבן אדם. זה תרלול מופרך של פרוגרס. זה הרס החיים, זה לא בעיה של ליברליות. אני בעד האדם החופשי, הליברלי במובן הבסיסי, היסודי. אני בעד דמוקרטיה של העם. יהדות ודמוקרטיה לא עומדים בסתירה, בהתנגשות. הרבנים הראשיים מעולם לא ראו בדמוקרטיה של שלטון רוב העם היהודי, לא ראה בו התנגשות עם יהדות. אנחנו מאמינים בשלטון דמוקרטי, כי הוא, איך אומרים את זה, הרע במיעוטו. אין דרך בחברה יהודית שנסבה מארבע כנפות הארץ, 70 גלויות, אין דרך לחבר את החברה שתחיה ביחד, כשיש בו מחלוקות תרבותיות עמוקות. כן, המרכז שמאל הישראלי הוא בעל תפיסת עולם מטריאליסטית, הוא בעל תפיסת עולם שהיהדות היא תרבות ולא זהות אמונית. זה העם שלי, אני רוצה לחיות איתם ביחד, אני לא רואה בהם אויבים, אני רואה בפרוגרס אויב העם היהודי, ולא בחילוניות כמו שאתה מתאר. אני לא אמרתי חילוניות, חילוני ליברל, תסלח. אני דיברתי על מה שאתה קורא לזה, אבל אני מפריד בין חילוני ליברלי שמרן, לבין נקרא לזה חילוני פרוגרסיבי. העולם המערבי הולך לשם, ואני רואה בפרוגרס את עיקר האיום ולא בחילוניות עצמה. אליהו. העולם המערבי יכול ללכת לגהנום גם, זה לא אומר שעכשיו מדינת ישראל צריך לשים את היד שלו איפה העולם המערבי הולך, אז גם אני הולך. אז פה לי לא מעניין מה הם עושים, העולם המערבי יש כמה מדינות נוצריות יש, אני מדינה יהודית אחד, אז לא מעניין אותי. עולם המערבי מוזמן ללכת איפה שהוא רוצה, אני לא מוכן ללכת אחרי עולם המערבי. שאלה עקרונית הרב. אתה אומר, יהדות לא מתנגדת לחירות. כן? האם אתה מסכים שעל פי חירותה החופשית של רותם, בחורה יהודיה, X, היא תתחתן בעיריית פתח תקווה עם מוחמד, מבחינה מדינית, לא אישית שלך. האם אתה מסכים? בסטטוס קוו אין נישואים שלא על פי תורת ישראל. זהו, זה הרע שרציתי להגיד שנייה רגע, אני פה בכוונה קוטע. בואו נדבר מעכשיו על הראוי ולא על המצוי. מה אכפת לי מהסטטוס קוו, מה אכפת לי באיזה הסכם בין גורם, מעכשיו כל השיחה, הוא לא מזכיר את המושג סטטוס קוו, אלא בדרך אגב. דרך אגב, זה גם הסטטוס קוו. אבל בוא נדבר ראוי. אם הוא שאל אותך על ראוי, אז מה התשובה עכשיו? שבלי סטטוס קוו? שבסטטוס קוו זה ראוי, הסטטוס קוו ראוי. זאת אומרת, אתה מסכים עם המצב כיום, שאין נישואים בעיריית פתח תקווה, נישואים אזרחיים, בין בני דתות שונות. זה נישואים על פי דת ישראל. זה מה שמדינת ישראל, זה החוק במדינת ישראל. אני לא דיברתי על מדינת ישראל, הרב. אז על מיד אנחנו מדברים? הרב, מחר בבוקר, יש לך סמכות ללא עוררין על מדינת ישראל. יש פה תפיסת עולם שהרב אומר, יהדות שווה חירות, לא מתנגד לחירות. האם על פי תפיסת עולם הזה,
אתה מסכים שרותם תתחתן עם מוחמד בעיריית פתח תקווה על פי החלטה חופשית של רותם וחירותה החופשית? כן, לא. בוודאי שכן, ואני אגביר עוד יותר חמור ממאזניה, תכף אציק לך עוד יותר. אני גם מסכים שרותם תיסע בשבת. זה עוד יותר חמור. להתחתן זה רק לאו. ולנסוע בשבת זה איסור הכי חמור שיש. ואני אסביר. תרשה לי להסביר? אני לא חושב שמדינה יהודית היא מדינה של כפייה דתית. בשום פנים ואופן. אני רוצה להתייחס, אני יודע. עיריית פתח תקווה זה מוסד מדיני. רותם שנוסע בשבת זה החלטה פרטי. מוסד מדיני שדוגל במדינה יהודית, איך יכולה לאשר התבוללות תחת חירות? תשובה. מדינה יהודית, במובן האידאי והאוטופי שלה, היא מדינה שתגיע לרצונות של הפרטים ולחינוך של הפרטים, לא על ידי כפייה, גם כמשטר. לאורך כל ההיסטוריה, לא הייתה כפייה על הפרטים, אלא במקום שהשלטון היהודי היה רצון של הפרטים. אני אסביר. הגעה אל מדינה שבו היהודים ירצו לשנות את סל הערכים, מתוך בחירה חופשית, לא מתוך שהמדינה תכפה על פרטים. גם אם יהיה לי מחר 61, 64, כולם יהיו רבנים. את ה-40% לא יכפו על החיים הפרטיים שלהם. כשמדינת ישראל, מדינה שהעם היהודי, ירצה את הערכים היהודיים כחלק מערכיו האישיים, אז המושג כפייה הוא אחר לגמרי, ואני אסביר. המושג ענישה ביהדות יש לו שני ממדים. אחד, מה שנקרא בצוהר, מה שנקרא סילוקה, נזק מרשות הרבים, אבל כל הענישה שמופיעה בתורה זה הלכות תשובה. זה לא שייך לסדר חברתי. אז אני אסביר. זה לא שייך לסדרים חברתיים. על פי דיני תורה אי אפשר כמעט לעשות סדר חברתי. הר"ן, רבנו ניסים, אחד מגדולי הראשונים, מסביר שיש שתי רשויות במדינה יהודית אוטופית. אחד, מצוות של תורה, שאדם מקבל על עצמו, המדינה ברמה מסוימת מקבל, אבל יש שלטון המלך. יש חוקים אזרחיים גם מדינת לאום יהודית על פי היהדות. כלומר, מה עושים בכביש ואיך נוסעים בכביש, כל סוגיית המיסים, המון ממדים, אני קורא לזה ממדים אזרחיים, ממדים של חול, מה שדרך ארץ שקדמה לתורה. ביהדות היא לא אומרת איך לעשות, כי זה ענייני שעה חולפים. אפשר לעשות כך את זה, אפשר לעשות כך, פעם היו חומרים, היו כבישים, הפעם גבו מיסים כך, היום אפשר לגבות מיסים אחרת וכן הלאה וכן הלאה. אלה מערכות שמשתנות עם הזמן. הממד הנצחי שעליה ערכי הנצח שהיהדות שומרת עליהם, הם על ידי התורה שבעל פה, הם נפגשים עם מציאות שהולכת ומשתנה, ובעצם התורה שבעל פה נותנת איך ערך הנצח מתלבש עכשיו בזמן שמשתנה. פעם היו חמורים, הלכות נזיקים בין חמורים ושברים, זה מה שהגמרא עוסקת, והיום בהלכות מכוניות לא קוראים לו חמור ולא קוראים לו שור, אבל הלכות נזיקים הם נצחים, זאת אומרת מי מזיק ומי השם וכן הלאה. זאת אומרת, מהמרחב הציבורי, יש לו שתי רשויות, נכון, אני קורא לזה חוקי המלך, מה שקורא לזה הר"ן, כן, חוקי המלכות, הם לא יכולים להיות בסתירה עם ערכים יהודיים, ולכן היה דו-שיח בין המלך, בין המלכות ובין הסנהדרין, במה שנקרא חקיקת החוקים. כל זמן שהחוקים האזרחיים לא עמדו בסתירה לחוקים היהודיים, כן, חוקי התורה, אז לא הייתה שום בעיה איתה, במקום שהייתה התנצות. זה הכי סתירה, הרב, אתה מאשר... לא, אני מדבר על... אני דיברתי על המדינה. המדינה היא, כמו ש... אני שאלתי גם לגבי המדינה. לא, זה אתה. האם במובן המדיני, אם הרב יהיה בעל סמכות בלבד, היית מאשר שרותם תתחתן עם מוחמד בעיריית פתח תקווה? לא תהיה, בוודאי שלא.
הרב אמר כן. אז אני אמרתי, לא תהיה כפייה. אז אמרתי שלא תהיה כפייה, בניגוד למה שאתה אומר. אני חולק, לא תהיה כפייה, ממש. רגע, בוא תגיד את זה באופן פוזיטיבי. מותר להתחתן או אסור? ודאו שאסור על פי היהדות. לא על פי היהדות. אם אתה הדיקטטור הנאור ליום אחד, מותר לרותם ומוחמד או אסור לרותם ומוחמד? הם התחתנו, אבל מדינת ישראל, כמו שהיום, היא לא מכירה אבל היום לא מעניין אותי. אז אני אסביר לך, זה בדיוק... הרב, אני יכול להגיד את זה משהו פה לא ברור. משהו פה לא ברור. אני יודע, הרב, אני יכול להגיד חצי משפט אולי טיפה לא פוליטי. נכון, אף פעם לא פוליטי. טיפה סולוגה מאוד מתעקש להיות היהדות המתייפייפת והיהדות המכבדת ומחבקת. כיפה סרוגה. אחת המלכודות של כיפה סרוגה זה זה. זה משהו לא ברור הזה. אני לכן שמתי את הבנתי, קלטתי. אז עכשיו כמה שאתה רוצה שגם אני לא אהיה פוליטיקלי קורקט, נכון? אז אני חושב שאתה דיקטטור איראני. אתה רוצה להקים את איראן במדינת ישראל, ואני אתנגד. אוקיי. עכשיו, מה הסיפור פה? אתה רוצה שמדינת ישראל תכפה על נשים ללכת עם כיסוי ראש, אתה רוצה שמי שייסע בשבת יעבור סקילה, ואני אתנגד לזה לא בגלל שאני מתייפייף, כי אני מאמין בתורת ישראל. כי אני בעצמי לא שומר שבת, אז העניין הוא... יש לי הצעה. אני מוכן להתמודד איתך בדעות. אבל ברגע שאתה מתחיל בכינויים, אז אתה איבדת אותי, גם אני יודע לך. לא. כשאתה אומר לי דתי מתייפייף, אז באותו רגע אתה תהפוך בעיניי לדיקטטור איראני. בסדר. אתה נסראללה וחבריהם, בסדר גמור, אז נגמר הדיון בינינו. אם זה הסגנון. אבל לא, ברגע שצד שלישי אומר שמשהו לא ברור, אפשר לדבר על מה לא ברור. אני רוצה להסביר למה התכוונתי. אז אני גם רוצה להסביר למה התכוונתי, אבל בואו נדבר בכינויי גנאי. לא, אני לא אמרתי, ילדים שלי בכיפה סרוגה. זה לא נוגע לעניין. לא, זה לא העניין של משהו נגד. אז הם יהיו חס ושלום דתיים מתייפייפים. שנייה רגע, אז אני אקח... זה מה שאני מסביר להם גם. אז אני אקח את הרגע את המושכות, אני לא אסביר את אליהו, אבל אני אסביר אותך. אני אגיד שיש אלמנטים סוציולוגיים לכל ציבור. כל ציבור, נגיד, למה הציבור, נקרא לזה חילוני קפלן, כל כך נחרד מהרפורמה? כי יש להם מאפיינים סוציולוגיים מסוימים, לא כי הם קראו את הרפורמה. למה הציבור הדתי-לאומי כל הזמן נמשך לרעיונות של רבעון רביעי, של אחדות, של זה? כי יש לזה יסוד בתורה, אבל גם כי רוצים שיאהבו אותם. אפשר להגיד את זה, וזה נכון גם. למה הציבור החרדי דורש דברים כאלה ואחרים? אתה מערבב שני נושאים. מהו האמת של תורה? אני מתווכח עם יוסיאן, מה אני חושב על התורה? לא, אני לא נכנסתי לזה, כי אני לא בעל הסמכות, לא התכוונתי לזה. רגע, שנייה, אז אני אענה לו. התייפייפות זה חולשה, זה לא נוגע לעניין. אם יש בתוך ציבור מסוים, אם יש אנשים מסוימים, שהם לא רוצים לחיות על פי האמת של היהדות, כי הם רוצים למצוא חן בעיני האליט החילונית, בסדר, אבל זה חולשה. אני לא בונה אידיאולוגיה בגלל חולשה. אני קודם כל מברר אמיתתה של תורה. מוצא חן, לא מוצא חן, אוהבים את זה, לא אוהבים את זה. במובן הזה, אני כמו יוסיאן, כמו אליהו, אני רוצה לחיות על פי האמת, לברר את האמת, להאמין באמת. כמה אנשים אחרי זה ילכו אחרי זה, זה לא מעלה, האמת היא נצחית. אם היום יש לה פחות שומעים, מחר יהיו לה יותר שומעים, מחרתיים יהיו לה פחות שומעים, ובממד של הנצח היהדות היא בת 3,300 שנה. כל מי שירד מהמסילה של האמת של היהדות לא נמצא איתנו. אז אני לא נבהל וגם לא מתרגש משום דבר, לא מול הליברלים המערביים, ולא מול המתייפייפים האחרים, לא מתרגש מאף אחד. היהדות היא נצחית והיא תמשיך לעד. עכשיו יש פה דיון נקודתי בין אליהו וביני, מהי אותה אמת יהודית? מהי אותה אמת? ולא כינויים כאלה. בלי קשר לכינויים. מהי האמת היהודית? אז בוא ניתן... אז אני מאוד חשוב הבירור הזה. בוא ניתן לאליהו להשיב. כן, הבנתי. כי אני חושב שגם הוא... אני בסדר. על אותו קו. אני מסכים, אני יודע. לא, על אותו קו, שהעניין הוא לא, העניין הוא המהות ולא כינויים. לא, זה לא, כי הכינוי הוא נוגע למהות. לא יודע אפילו איך לאסוף את החצי שעה של הרב. יש פה אירוע מאוד עקרוני.
האירוע המאוד עקרוני הזה, זה הבעיה. אני לא יודע איך לעטוף אותו, בסדר? אז הרוב, בילי להוציא RPG. דבר חופשי? לא, אז בילי להוציא. דבר חופשי כדי שאני עכשיו לא, כי אתה אומר לי, אני הנסרולה. לירי של RPG, הייתי מוכן לראות RPG. לא, כי זאת הבעיה. אז עכשיו בוא נדבר חופשי, הבנתי. כי פסרוגה היא 10% מהחברה הישראלית. שה10% הזה 95% מתגייס ממנו. זה אחוז מאוד גבוה שאין במדינת ישראל, חוץ מהדרוזים, אין לאף אחד. מתוך 95% הזה של 10% שמתגייס, 47% מקציני מדינת ישראל הם כיפה סרוגה. זאת אומרת, 45% מקצינים נמצאים מתוך 10% מהאוכלוסיות. זה נס. אני לא חושב שזה נס, אבל בסדר. זה נאמנות מובהקת. זה לא הגיוני, זה לא פרופורציונלי. לא פרופורציונלי, זה נאמנות מובהקת. זה לא קרה בנס. נכון. 45% מהנופלים במדינת ישראל, של היום במלחמה הזאת, נמצאים בתוך 10%. ולמרות זאת, ובכל זאת, הם לא יכולים להגיע לתפקידי מפתח. נכון. למה? כי כדי להגיע לתפקידי מפתח, צריך להיות מפאיניק. שאתה אומר הרב, אז אני דיקטטור? לא, אני לא דיקטטור. אני רוצה להיות סכין בין השיניים. לא רוצה להיות. אני איראני. אוקיי? אני איראני. סכין בין השיניים, ברק בין העיניים, אגרוף על השולחן. הכל חד וברור. ולחייב. איך שמפאיניקים חייבו 30 שנה הראשונה של מדינת ישראל, זה חייב להיות החינוך. מה הסיפור? שהרב אמר, אלו הבעיות, לכן אבן היסוד שלנו לא אותו דבר. אתם אמרתם, עד שנות ה-90 לא היה בעיה להיות ליברל. בדיוק המשפט שלכם. למה? כי עד שנות ה-90... זה לא סתר את המושג שלטון הרוב. למה? כי עד שנות ה-90 מפאיניקים 30 שנה הראשונה שלטו, ותשאר עדיין היו השפעות. מה יצא ב30 שנים האחרונות? כי מחל עלה לשלטון. והמחל עושה את כל הבעיות. למה? הלמת הוא הבעיה. ליברל. הם הביאו חיידק, הכניסו לקיבה של הלאומיות היהודית. מפאיניקים 30 שנה הראשונה כל מה שבנו, ואותו כור הריתוך בטוב ורע שהרב אמר, ואותו מוסדות החינוך שהם בנו, באותו מוסדות החינוך לימדו תנ"ך. החילוני היה לו תנ"ך, הוא היה מוצא מתיק, שם כיפה. יושב לפניך אחד שלמד בבית ספר כזה. נכון. באותו מוסדות החינוך של מפאיניקים היה חיוב של לימודי לאום ומורשת. אז היו דיקטטורים, כמוני, כי יש חיוב. החיידק הארור שמחל הביא זה הלמת, ליברל. ואז אמרו, בית ספר יחליט, ביטלו בתקופת מחל את לאום, את מורשת, לאט לאט את יהדות כל בית ספר בוחר, הורידו, עד שאנחנו רואים, בדיוק לפי האמירה שלך משנות 90, יש נתק. את הנתק הזה ליברלים עשו. כי הלא ליברלים כמוני דיקטטורים חייבו את כל מדינת ישראל לימודי לאום מורשת יהדות. לא חייבו אותם לשים כיסוי ראש כלשונך. לא חייבו אותם כולם לשמור שבת, אבל חייבו אותם ללמוד מורשת ושורשים ויהדות ותנ"ך. כי היו דיקטטורים, כלשונך כמוני. עכשיו מה הסיפור? חוץ מהלמת הזה, הרב התייחס לאהרון ברק. אבל אתה עשית את זוכה עבודה קלה, כי אתה אמרת, חייבו ללמד מורשת, אבל לפי שיטתך גם צריכים, כשישתנה ההישג, בדיקטטורה צריך לחייב כיסוי ראש ברשות הרבים. כי הם... לא, אתה, כמוך, לשיטתך, צריך לעבוד כמוך. כשאני לא... כשאתה תהיה בשלטון, אתה חייב ללכת עם כיסוי ראש. לא, כשאני נגד מדינת הלכה, אבל אני בעד מדינה יהודית, יש הבדל, והרב יודע טוב מאוד. זה עכשיו, אז אתה כן מסכים איתי. גם אתה לא מסכים שיכפו, המדינה
אתה לא מסכים שהיא תכפה כיסוי ראש הממשלה, למה? לא, אני דיברתי על התבוללות. אתה מערכים ליברלי? לא, אני בעד, לכן אני אומר. לא תיתן לה להתחתן, היא לא תוכל להתחתן עם מי שהיא רוצה? בעירייה? לא. נכון, אבל גם היום היא לא מתחתנת, זה מה שאני טוען. לא, אבל היום לא מעניין אותנו. אנחנו מדברים על המהות. אבל היא לא מתחתנת. לא, אני שאלתי על המהות. אני שאלתי את הרב. ואני שואל אותך. האם אתה ברמת סמכות הבלעתית, היית מאשר אם אז אני אמרתי שלא, ואתה אומר לי שכן, אם יש לה סמכות בלעדית, מה תעשה איתה? היא עכשיו הולכת וחיה עם מישהו. נכון, יש פה אי הבנה. דיברנו על זה גם בשיחה הקודמת שלנו. וגם אנחנו התווכחנו. רגע, אני אסכם. כי היה לנו דיון של חצי שעה על זה, ביני בינו שיצא ויכוח די מעניין. אני חושב, ובדיעבד התברר שגם אליהו חושב ככה, למרות שהתווכחנו, שאפשר יהיה הסכם אצל עורך דין, מה שלא יהיה, אתה רוצה לקרוא לזה נישואין, תקרא לזה מה שאתה רוצה. למדינה אתה לא יכול להגיש את המסמך הזה, ולקרוא לזה נישואין, זה יהיה... תן לי להסביר את עצמי. הרב, אני שאלתי אותך, האם תחת הסמכות הבלעדית שלך, נניח העולם דמיוני, אם תומר רוצה להתחתן עם מוחמד בעיריית פתח תקווה, אתה מאשר? לא. גם המדינה לא מאשר, גם אני לא מאשר, אף אחד לא מאשר. כי המדינה של מדינה יהודית, והנישואים פה, גם החילונים, מקודם אמרת כן. לא הבנת, כי אתה אמרת, שאלת את השאלה הפוך. לא, אז התפלאתי. לא, אמרת פעמיים כן. אני לא, היא תוכל לחיות איך שהיא רוצה. המדינה היהודית לא תכפה, אם היא עכשיו הולכת לחיות עם הגוי הזה, מה, אני אכנס לבית שלהם? לא, האם המדינה לא יכולה להכיר בזה כנישואין, כי זה לא נישואין יהודיים. אז זה מה ששאלתי, אתה הרב אמרת פעמיים כן. אתה יודע מה, אני אשאל את זה אחרת, כדי שנסיר כל ספק מהשולחן. נניח שאין שום חוקים במדינת ישראל, ואתה דיקטטור נאור, אבל מהפעם הראשונה אני חושב שהיום זה ככה, עד שאתם אומרים, לא, אל תגיד לי מה היום. אני אומר, היום והעתיד זה אותו דבר, זה מה שאני אמרתי. החוק אומר, על פי דין תורה. נכון, זה מה שהחוק אומר. אני יודע, אני מכיר את החוק. אבל מי הסכים, אבל החידוש, אתה יודע מה החידוש? שהחילונים הסכימו עם זה. הרב, הייתה שאלה אחרת פה. הייתה שאלה אחרת. האם, לפי דעתך, אפשר שיהיה רישום של משהו שנקרא נישואין? משהו שנקרא... אז זה ויכוח על... ברית זוגיות. טרמינולוגיה, אני לא יודע איך יקראו לזה, ואני לא יודע מה הדבר הזה. מדינת ישראל מכירה ביהודים בין יהודי ליהודייה. התחלה, אמצע, סוף, זה מושג נישואין, זה מושג בית, זה מושג משפחה. גם לדעתך. בוודאי. ומדינת ישראל, זה ההסכם. זה ההסכם ש... עוד פעם אני אומר, אני מסביר. למה אני התווכחתי לכם לא על אוטופיה, התווכחתי על היום, כי מה שיש שם אני מסכים עם זה. מדינת ישראל שבן גוריון חתם עם הרב והרצוג על המסמך הזה שנקרא סטטוס קוו, כי החילונים הבינו שהם רוצים להיות עם, לשמור על העם היהודי, יש רק דרך אחד לעשות את זה, על שמירת הנישואים בין יהודים, על פי קריטריונים שלדו, אחרת לא יהיה עם יהודי. החידוש שבוויכוח בינינו, שהוא שואל אותי מה אני אעשה כשאני יהיה לי סמכות ביד ביד, אני לא צריך להגיע, כי גם החילונים שהקימו איתי, אני איתם, את המדינה, הם הסכימו שאין אפשרות לשמור על העם היהודי, על הייחוד היהודי, אלא על ידי ברית הזו. אני רוצה לדבר על משהו אחר. היה פה... רגע, אבל ברשותך, הוא לא סיים בכלל. יש לו עוד כמה נקודות. אנחנו ניתן לו להשלים. לא, פשוט, משכתם אותי למקום אחר. מה הדבר האחרון שאתה דיברת עליו? לא משכנו. רק תדע הרוב, אנחנו לא התפלמנו. אתה אמרת פעמיים, כן, אני מבחינתי מאשר שהיא תתחתן על פי חירותה. אז אמרתי, איך יכול להיות? כי הוויכוח בינינו, המושג להתחתן. המושג שלי... להכיר, סליחה. אוקיי, אתה מכיר בדבר הזה שרותם תלך... מה זה מכיר? מה זה המושג מכיר? שהם גרים ביחד באותו בית, יש להם חשבון משותף? מי אני שאני אתערב להם בחיים שלהם? לא, בתור סמכות. אז אני עניתי, אז אני... מטעם עיריית פתח תקווה, שאנחנו זוג. אתה מכיר בנייר הזה? אני לא מכיר. אז אני מסביר לך. מדינת ישראל היא מדינה יהודית, ובסטטוס קוו אין הכרה של המדינה. אני שואל את הרב, אם תהיה לך סמכות. אבל אני מסביר לך, אני חושב שהסמכות קיימת היום. אתה כל הזמן מתעקש איתי שלא, אבל אני אומר שהיא קיימת היום.
זה שמדינת ישראל צריכה להחליט מה היא עושה עם אנשים שחיים ביחד, ויש להם ילדים ביחד, היא צריכה למצוא פתרונות, זה לא שאלה של יהדות, היהדות לא מכירה בזה כנשואין. זה עבירה. האם חילונים שנוסעים בשבת זה עבירה? כן. האם בגלל זה יהיה לי את הסמכות? כשיהיה לי סמכות, האם אני אעצור את החילונים באיילון בשבת ואכניס אותם בצוהר? לא. אז זה הוויכוח. עזוב כרגע את אין ויכוח. זה אתה מסכים על זה? גם אתה לא הולך לעצור אותם? או שאתה, אם לך אתה תעצור אותם. הוא אמר שהוא לא יעצור אותם, ושהוא לא יכפה כיסוי ראש, ושהוא לא יכפה... הוויכוח שלו טרמינולוגיה. המושג יהודית ומושג הלכה, זה שני ממדים, זה שני ממדים. ברור לי, קיבלתי. המושג, למה היה חשוב לי? כי אתה כל הזמן אומר, כשאני חושב שבצה"ל אין, אני רוצה לחזור לנקודה, אני חושב הנקודה קריטית של צה"ל, בסדר של ההתקדמות, ואתה טענת שיש דיקטטור, צריך להיות כמו בן גוריון, לדפוק על השולחן, וכן הלאה וכן הלאה. אני מסכים. ברשותך, השלים את הנקודה, יש פה אירוע שתמיד מדברים על בג"ץ. גם הרב דיבר על זה. את הבג"ץ הזה, עם הסמכויות האלה, מי הביא אותו לסמכויות האלה? מי שאמר אז, יש שופטים בירושלים. מחל. המחל 30 שנים האחרונות הביא את בג"ץ לסמכויות כל כך נרחבות. למה? כי הוא לא יודע למשול. בגלל הלמת. כי היו ליברלים. 30 שנה הראשונה, על פי פרוטוקולים גם, שופטים היו מפחדים ממפאיניקים, שיכריעו משפט או גזר דין שלא מתאים להלך הרוח המפאיניקים. מי שהביא לכל התופעות שהרב מתייחס וקיים התופעות האלה, זה בגלל מחל, בגלל הליברלים, כי הם לא יודעים למשול. כדי לשמור על מדינה יהודית, כדי לא להיות את הבעיות שהרב מתייחס, צריך למשול. ליברליזם לא יודע למשול. לכן צרפתים מאבדים את צרפת. לכן בריטים יש להם את הבעיות האלה מול המוסלמים. לכן בלגיה 30-40% שלו כבר הלך. כי עולם הליברל לא יכול לשמור על מהות ועל זהות של אותן מדינות. לכן יש הפרדה באמירה שלך בין פרוגרסיב לבין ליברל. זה המדרון החלקלק. כי הבן אדם הליברל מאמין בגלובליזם, מאמין בפלורליזם, מאמין בסרגל ערכים כמו מידתיות, מאמין בשוויון זהויות. אבל עולם הלאומי, פתחתי את הגוגל, נסגר, עולם הלאומי, ההפך, הוא מאמין בהגדרות ובזהות, מאמין בדגל מסוים, מאמין על בסיס הגדרה עצמית שמסביר שסמל, תרבות, סממנים מסוימים, אלו הגדרות של העם. ברגע שהליברלים באים ואומרים פלורליזם, אז יש חופש הביטוי. זה נשמע טוב, אותו תרגיל זחילה איטית של הליברלים, החילוני ליברל. בתוך חופש הביטוי יש כספי, בתוך חופש הביטוי אחמד טיבי, בתוך חופש הביטוי חנין זועבי, בתוך חופש הביטוי הליברל, לא חופש הביטוי הלאומי, נכנס כל התופעות המכוערות האלה. לאט לאט מתחת רגלינו מושכים את השטיח, חותכים את הענף, מגיע לפרוגרסיב, אבל התחיל מהחילוני הליברל, זחילה איטית. באים ואומרים, העבירו חוק בתקופת אותו מחל, שלא נפל להם הסימון. כבוד האדם וחירותו. איזה יופי. איזה יופי. עכשיו תחת מדינה ליברל, תעשיית הזנות היא תעשייה מותרת. במדינת ישראל תעשיית זנות היא חוקית. לא חושב, אני חושב שהיא נגד החוק. לא. יש אפילו סנקציות. יש היום החוק... על מה סנקציות? שני הצדדים. אוקיי. דה יורה זה אולי לא חוקי. לא, זה לא יהיה כיפה. דה פקטו זה חוקי. אבל עזוב, בוא נשים את זה בצד. לא כדאי להיפנש לפינות כאלה קיצוניות. רק לא נכנס לאירוע. רק מה הסיפור? מי שפותח עסק כזה לא חוקי. אבל אישה בעצמה היא מתעסקת זה חוקי. לכן מבחינה משפטית זה חוקי.
מה הסיפור? קוראים לזה חירות. לא נכון. כן, אבל זה לא משנה. משפטי כן. אני חושב שמשפטי לא, אבל לא חשוב, אני חושב שזה השתנה. אבל כן, בוא נתקדם, בסדר, הבנו. אז אני רוצה עכשיו לענות, ברשותך, בסדר, הנקודה הוויכוח שלנו זה המושג ליברליות. אני חושב, אני רוצה להפריד בין בגין והימין, לבין המושג ליברליות באירופה. הייתה ליברליות לפני מלחמת העולם השנייה, והלאומיות והליברליות לא עמדו בסתירה. כל העולם היה לאומי, גרמניה הייתה לאומית, צרפת הייתה לאומית, אנגליה הייתה לאומית, כולם היו, ערך הלאום היה ערך מרכזי, אף על פי שהם חיו על פי ערכים ליברליים. מה שהשתנה אחרי מלחמת העולם השנייה, לאומיות וליברליות. ליברליות נגיד זכויות אדם, כן? נקרא לזה, הזכות הלאומית, הערך הלאום היה רציני, מרכזי, וזה לא עמד בסתירה לחירויות של הפרט וזכויות הפרט. מה שהשתנה אחרי מלחמת העולם השנייה, זה מה שיצר את כל המהפך ותהליך של המדרון, זה שהעולם הליברלי אחרי המלחמה ראה בלאומיות את האסון שבא לאירופה במלחמת העולם השנייה, והוא מבוהל, המילה לאומיות הפכה להיות שווה ערך לגזענות. ומאותו רגע התחיל תהליך חיסול של הלאומיות, כי הלאומיות הולידה גזענות, והולידה את כל האסון של מלחמת העולם השנייה, ומאותו כל אירופה הנאורה והמתקדמת, היא מבועטת מהמילה לאומיות, 1, 2, היא מבועטת מהמילה אמת. העולם המדעי המודרני חיפש אמת בכל ממדי החיים, מתחיל מהמדעי ופנה לחברתי ולמבנה המשטרי וכן הלאה, וטעה, ובשם האמת הולידו את הנאציזם, קומוניזם, בשם אמיתות אוניברסליות, אף על פי שיש לאומים, ויש דברים שהם לא אוניברסליים, יש דברים אוניברסליים, ויש דברים לאומיים, לא כל דבר הוא גם אוניברסלי, ולכן העולם המערבי עבר, מאז מלחמת העולם השנייה, תהליך עמוק מאוד של התכחשות לאמת והתכחשות ללאומיות. זה אותו זחילה איטית. אבל זה מה שהוא אומר בדיוק, זחילה איטית. רגע, קודם כל נראה מה אנחנו מסכימים, הוא כרגע מסכים איתי. אני קורא לזה, אני חושב שהבעיה של הפער בינינו, אני עוד לא הצלחתי לדייק את הפער, אבל אני קורא לזה מעבר מתפיסה ליברלית שהלאום היה חלק ממנה, לתפיסה פרוגרסיבית. אפשר לסמן כל מיני תהליכים. אנחנו היום בעולם פרוגרסיבי, שרואה לא רק בזהות הלאומית, לכן זה העולם השנייה, הזהות המשפחתית הייתה חזקה ויציבה, ולא ראו בזהות משפחתית בעיה. כי היו שמרנים. נכון, זה בדיוק. לא ליברלים. זה בדיוק. אני טוען ששמרנות וליברליות הם לא סתירה. לאורך הזמן כן. זה לא בין זה לזה. בין ליברליות, כשהליברליות מקבלת טוויסט פרוגרסיבי, אז היא מתנגדת לכל ממד שמרני, דתי, לאומי, משפחתי, זהותני, כלומר, העולם הליברלי הכניס, הוא עבר טוויסט תרבותי, הכותרת נשארה ליברליות, אבל זה מה שנקרא רק הקונסטרוקציה החיצונית, בפנים הוציאו את הנשמה של הליברליות השמרנית לצורך העניין, והוציאו ממנה את ה-DNA הלאומי, את ה-DNA השמרני, והכניסו במקומו DNA פרוגרסיבי, וממשיכים לקרוא לזה את אותו שם, זה רק שיתוף השם, זה רק קופסה, בפנים החליפו לה את כל התוכן. זה מה שרוב האנשים בחברה שלנו היום בכלל לא מבינים. עכשיו לגבי בגין והימין, אתה שואל אותי, התפיסה הקלאסית של, איך קוראים להם, של בגין והימין, באופן בסיסי יש להם אמון בבני האדם, שלא כולם רמאים, שקרנים, תחמנים, דיקטטורים שרוצים לשלוט. הם ג'נטלמן. לא. הם מאמינים בדמוקרטיה הקלאסית, שאתה צריך להיאבק על אמונות ודעות, אתה מרים את היד, ופעם ב4 שנים, השלטון שנקבע זה לפי הרוב שקראו, הרוב הזה, כל הסמכויות נמצאות בידיו. לקבוע את הערכים, לקבוע את הנורמות, לקבוע את הזהות, לקבוע את מה שנקרא, איך הוא שומר על הביטחון שלו,
זה לא שייך לבית משפט וכן הלאה. בית משפט, יש לו גבול מאוד ברור, שהוא עוסק בחוקים שהכנסת מחוקקת. זה מה שסובר בן גוריון וחבריו הליברלים, הקדמונים, שהאמינו בתמימות שיש להם עסק עם חברה חופשית, עם חברה שבני אדם רוצים את הטוב של החברה, אין להם עניין לשלוט נגד החברה. בגין. זה תפיסתו. תמים מארץ התמימים. הוא לא יודע מה זה שמאל ישראלי, קומוניסטי, אקטיביסטי, צרפתי, מהפכן, הוא לא מאמין בזה, הוא לא חושד ביהודים הטובים. זה בעיה גדולה. רגע, אבל זה לא... שאנשים חושבים במנהיגות ככה. זה שיא התמימות וההנהגה. רגע, אבל הוא אמר תמימות. אני אמרתי, מכאן והפתרון, אני אפוך להיות קומוניסט, יעקוביניסט של המהפכה הצרפתית, לא קונה את השיטה. אני חושב שצריך לחזור לדמוקרטיה האמיתית, ולא לאפשר לבריונים להשתלט בכוח על המערכות. זה לא שאלה של אידיאולוגיה. אני מפריד בין, למה רציתי להיכנס לתקרת הזכוכית של הבחורים הדתיים? כי מה שמונע זה העובדה שהם מפחדים, שאם יגיעו לעמדות של מה שנקרא קביעת המדיניות הצבאית, ואחר כך בבית המשפט, הם ילחמו בערבים בשביל להביא ביטחון, ושיטת ההכלה לא מביאה ביטחון, אלא שיטת ההכרעה מביאה ביטחון. היא נובעת מהמון מרכיבים, זה לא חד-חד. התפיסה הפרוגרסיבית, 1. 2, התפיסה החילונית המטריאליסטית, שאין לה כוח להיאבק לדורות. העם היהודי נצחי, כי הוא מסוגל להיאבק לדורות, הוא מאמין בנצח, הוא מאמין בקדשו בריחו, ויש לו כוח להיאבק גם עוד 1000 מלחמות, והוא לא נרתע, ולא... אבל על זה אתם מסכימים, אבל על זה אתם מסכימים. לא. לא, הוא אומר, ברור למה לא רוצים אותם בצה"ל. אני מבין את זה, אני יודע, אבל מה ש... אז למה אתה עונה? אז מה שאני אומר, שהשיטה ללכת בכוח כמותם. הרב, לא ייתנו לכם, אני הבנתי. בסדר, אז אנחנו מתווכחים על לא מחכים לכלום. אבל זה לא תמימות, קודם כל, זה לא תמימות, זה לא חולשה, זה לא התייפייפות, זה משהו אחר. ואני אסביר לך את מה אני חושב. לי יש מה שנקרא סבלנות של יהודי. יהודי הוא בן עם הנצח. הגאולה הזאת היא איטית, מסובכת, העם היהודי מפוצל ומפורד. אנחנו צריכים, מה שנקרא, להביא סגנון אחר של שינוי במדינה. נכון, הוא תהליך צומח, הרוב הדמוקרטי לאורך זמן, הרוב הדמוקרטי, המסורתי והימני, לא ייתן לאורך זמן לדיקטטורה של מיעוט לשלוט בו. התהליכים האלה לא יושגו על ידי כוחנות נגדית, כי כוחנות וכוחנות משני צדדים יביאו לפירוק החברה. יביאו לפירוק החברה. ואני חושב שבתהליך לאורך הזמן, תרבותי, חינוכי, כשיש רוב דמוקרטי, יהודי, אמיתי, מסורתי, שמרן, שמרנים דתיים כן, ובעלי רצון לזהות יהודית, זה ינצח, והדרך להשיג את זה, זה לא הפעלת כוח ובריונות מול הצד השני. התראיינת בערוץ 14, אני תייגתי גם בפוסט, אמרת בערוץ 14 הם לא נותנים לנו כך וכך וכך. ורשמתי הבעיה שמחכים לתת, אלא צריך לקחת. ומה הסיפור? זה הסיפור. אתם 10% מהמדינה. אבל אותו 45% ואת הנתונים. הם לא ייתנו. אם אתם לא תיקחו. זה כל הסיפור. עכשיו,
הלקחת. איך זה נקרא לקחת את זה? זה לא בריונות, מה הפירוש? דוגמה. בוא נלך לצה"ל. תסביר לי איך אתה מציע שיבחר אלוף בעל השקפת עולם של הכרעה ולא של הכרעה. הרב יגאל, רק אני מציע אולי לתת. זאת אומרת, הוא יסביר את עצמו, אני מבטיח. ואם הוא לא יסביר את עצמו, אז אני אדאג להתערב, ואני אדאג... לא, כי אני רוצה... אני אדאג שהוא תקור את הנקודה, רק בוא ניתן את אורך הרוח, כי פשוט אני גם רוצה להבין. ליברמן קיבל 5 מנדטים. אז אמר, או להיות שר ביטחון, או אני לא יישב בממשלה. בילי ליברמן, בנימין נתניהו לא היה יכול להרכיב ממשלה. עשו שמיניות באוויר. ליברמן היה פיירוסקי. אמר, או שר ביטחון, או נהיית ממשלה. בסוף עם 5 מנדטים, ליברמן היה שר ביטחון. כי הוא לא ביקש, אלא דרש. כי הוא לא מחכה שיתנו לו, אלא הוא לקח. בחירות האחרונות, 15 מנדטים, פי 3 יותר מליברמן, יש אצל עוצמה יהודית וציונות הדתית. סמוטריץ' לא דרש שר ביטחון, אלא ביקש. אמר לא. אמרו לו לא, הוא ויתר. למה? כי היה צריך לעמוד, חד וחלק, איתן וברור, סכין בין השיניים, ברק בין העיניים, אגרוף על השולחן ולדרוש, אפילו אם זה היה במחיר של בחירות לא 5, 10. הוא לא דרש. למה? מתוך האמונה, או טוב לב, או חבל על כספי העם, או לא משנה מה הסיבה, אמר לו, פספס. את תיק שר הביטחון. לא קיבל. עכשיו, אם היה דורש, בדומה לליברמן של 5 מנדטים, יש לו פי 3 יותר. והיה אומר, אך ורק שר הביטחון, היה מקבל. למה? כי לא הייתה ממשלה אם לא היה מקבל. אז היה שר ביטחון. 1. שבר חלק הראשון של האמירה שלך, תולדות עם ישראל, שר ביטחון, כי פסרוגה ציונות הדתית. זה בפתיח. 2. ברגע שהוא הופך להיות שר ביטחון, את מי היה מביא להיות רמטכ"ל? וינטר משלנו. בוא, לא נתנו לך, ייבשו אותך. דרך כלל, לא בסמכותו. בטח שבסמכותו ועוד איך בסמכותו. שר ביטחון? לפטר רמטכ"ל זה... לא, סיים קדנציה. מה פתאום? הוא היה מסיים קדנציה. הוא, הרצי, בתוך קדנציה של סמוטריץ' היה מסיים רמטכ"לות. ואז את מי היה מביא? את וינטר. עד עכשיו כמה? 2. כפסרוגה. עכשיו יש מלחמה. זה אישור ממשלה... בסדר, הוא שר ביטחון. זה אישור ממשלה רמטכ"ל. נכון. אז וינטר גם רמטכ"ל. היה 7/10 אופ מלחמה. צריך להקים קבינט מלחמה. יש סמוטריץ' כפסרוגה. וינטר רמטכ"ל כפסרוגה. עכשיו צריך להרכיב קבינט מלחמה. אייזנקוט היה יושב לדעתך? הבן אדם הפקיר את אלאור, פירק את המשפחה בשביל איזה מחבל מצ'וקמט על הרצפה. אם סמוטריץ' ווינטר היו, גנץ לא היה שם. אייזנקוט. גנץ היה יושב שם? גנץ ישב עם משפחה של מחבלים בכפר עזה, בשורה ראשונה צילומים שלו יש. גנץ אמר בין שורת הדין, סיכנתי חיילים גולנים לטובת עזתים חפים מפשע. הפקיר. הוא היה יושב? לא. איך היה קבינט מלחמה? ביבי, ראש ממשלה, סמוטריץ', שר ביטחון, וינטר, רמטכ"ל, היה אומר, בן גביר גם חובש כיפה, אני דורש. ליברמן יש לו ראש רוסי. תפיסת מלחמה אחרת, גם אותו דורש. קבינט מלחמה הייתה נראית אחרת לגמרי. עכשיו היו שמים את עזה על השולחן, ואומרים 7/10 באו אנסו את נשותינו ושרפו את עמנו. בואו נראה מה לעשות עם העזה הזה. מלחמה הזאת הייתה נראית כזה, עוד לא נכנסנו לרפיח, הייתה נראית אחרת לגמרי. מאיפה פתחתי את המשחק? לדרוש, לא לבקש.
יום הראשון היה לנו כי אני מהמחנה הזה, 15 מנדטים. למה לא עמדנו לדרוש? זה בא מצניעות, איך שנגיד, מהטוב לב, מהתמימות, מהצניעות, מהאמונה, איך שנגדיר, זה לפעמים פוגע. צריך להיות עם המשקל הזה, אבל עם סכין בין השיניים. ובפוליטיקה יש בעיה. כי אנחנו, המחנה הזה, הפוליטיקאים האלה, עם התמימות, עם האמונה, עם הטוב לב, עם התואר, עם המימדים האלה, הולכים לפוליטיקה. פוליטיקאים בצד השני לא רוצים לתת לנו. לא רוצים שהמאמינים שביניהם מאמינים יקבלו את המפתח. אז צריך לדרוש בכל מחיר. לא כוחניות. דיברתי עכשיו על כוחניות? לא. יש לנו ג'וקרים בדיוק כמו משחק, פוקר. צריך לדעת איזה ג'וקר מתי לשים. שנייה, דיברת על כוחניות? לא דיברתי שנייה, דיברת על לדרוש, דיברת על כוחניות, לא דיברת על לשרוף את המועדון. לא. אמרת, נלך עוד פעם לבחירות. לא אמרת, נצא למלחמת אזרחים. נהרוג את ראש הממשלה, נצור על בלפור. לא. לכן שאתה אומר הרוב אבל זה כן כוחניות. זה כוחניות פוליטית. במסגרת של כללי המשחק. אבל במסגרת של כללי המשחק הזה, המחנה לא משחק גם. כי הוא טוב לב. הם לא ייתנו ככה. 15 מנדטים שלנו, הפעם הלך פוץ'. גם קפלניסטים באמצע קפלן, איילונים באמצע איילון, גם מפרקים את התפילות, סוכה, עשו הכל. לחרדים שפכו את הדולרים המזויפים, אם ראית את הסרטון, תופעות, אם היה תופעות האלה במדינה נוצרית, כולנו היינו אומרים תופעות אנטישמיות. הם עשו את כל התופעות האנטישמיות במגרש הביתי. צניעות זה בעיה. כי צד השני מנצל טוב לב, אמונה, איך שמגדירים את זה. זה בעיה. זאת בעיה, זה המלכודת. וצד השני יודע את זה ומנצל את זה. לכן אני אומר, מול המחנה החילוני ליברל הזה, איך שמגדירים אותו, חילוני פרוגרסיבי, סלש ליברל, כל אחד יקדים. המתמערב. עם הרום הקומוניסטית. הנוכרי איכשהו שנגדיר, אני מגדיר אותו נוכרי גם, תמיד, צריך לשחק משחק אחר. אם לא ייתנו לנו. לא ייתנו לנו. אז אני עכשיו יכול להתייחס? כן, בבקשה. אז הוויכוח שבינינו, אני חושב שגם יש ויכוח במובן, אני חושב במונחים, אני לא יודע בסוף אם במובן המעשי, המילים השונות, ליברלי, שמרן, פרוגרס, אני חושב שבסוף אנחנו מה שקרה, נזקק את התוכן, יכול להיות שהפער הוא לא כזה גדול, אני לא יודע, אבל אני עדיין מזה שם, אני קורא לזה לזרוק את המושג ליברליות גם בתקופה שהיא האמינה בלאומיות ושמרנות, ולזרוק, קיצור, זו סוגיה אחת, דיברנו על רוצה. עכשיו אני רוצה להיכנס לסוגיה השנייה. כשאני אמרתי לך שבגין היה תמים, זה בלנובע גם מהאופי, אבל גם מהעובדה שהוא לא מזהה, הוא נגיד לא יתכחש לעובדה שבצד השני יש קומוניסטים שלא מתכוונים לוותר, ושתיים, הוא גם כן לא היה בתקופה שהיה ערנות מספיק גדולה לתהליך של השינוי, הוצאת הליברליות השמרנית והלאומית שמרנית, והכנסת DNA פרוגרסיבי שמפרק כל שמרנות וכל זהות. אז הוא גם לא היה מודע, ולכן כשנקבתי שנות ה-90, ששם גם בארצות הברית הטיל הליך המעבר הזה משמרנות לפרוגרסיביות, וזה גם הגיע לארץ. אז זה נשים רגע בצד. עכשיו אני מדבר על מה שאתה אמרת בכוח. קודם כל המושג בכוח שלך, זה כוח פוליטי, שימוש בכוח פוליטי. בסדר? אני קודם כל לא פוליטיקאי. פוליטיקה היא בהחלט מה שנקרא ממלכת האפשרויות, ההזדמנויות, האלטרנטיבות, הפעלת כוח, הכל. אני לא מכחיש. האם צריך להיות בסגנון הזה או בסגנון אחר? יכול להיות, אז אני לא כזה מבין. אני אגיד לך מה אני כן חושב. אני חושב שהסיבה, למשל,
שסמוטריץ' בחר בסוף במשרד האוצר ולא בביטחון, כמו שאתה אומר, ואני חושב שזה אומר סיבות אחרות, לא מפחדנות ולא מחולשה. סמוטריץ' הוא לא אדם חלש, הוא אידיאולוג נחוש, הוא אידיאולוג רציני, ובוודאי אחרי שזכו ל-15 מנדטים, הסיבה שהוא לא בחר בזה ובזה, גם בנט עם 5 מנדטים לקח את ראשות הממשלה. זאת אומרת, תרגילים פוליטיים, קונצים פוליטיים, אני לא חושב שבנט הוא יציר הציונות הדתית, כמו שאתה מדבר וקורא לו בזה, ועם כל זה הוא ידע לעשות תרגילים פוליטיים להיות ראש ממשלה. אני חושב שסמוטריץ' הסיבה העיקרית, כי משרד הביטחון הוא משרד שתכליתו לא מינויים, תכליתו זה היכולת לצאת למלחמה, שמאחוריו יש קונסנזוס לאומי רחב. במובן הזה אני מסכים עם נתניהו, שאי אפשר היה לצאת למלחמה כזאת נוראה, לפני שהוא יכניס את גנץ אצלו לקבינט המדיני. זאת אומרת, שרוב החברה הישראלית הלוחמת, בעיקר שבתוך הקואליציה שלו, שהיא נשענת גם על חרדים שלא משרתים, אתה מדבר על עוד 15 מנדטים, שלא שותפים בנשיאה בנש הביטחון, לצאת למלחמה עם רוב דמוקרטי, במובן הטכני שלו, כדי יש לי 64, שמתוכם 15 מנדטים, הם לא נושאים בנטל הביטחון, ולשים שם שר נחוש, וכמו שאתה אומר, בשביל למנות את מי שצריך לדעת, היא, לדעתי, כך אני חושב, זה לא נובע מחולשה, זה נובע מאחריות ממדרגה ראשונה, שלמלחמות צריכים לצאת עם רוב העם, ולא עם מחציתו ברוב דמוקרטי קטן כזה או אחר. ככה אני חושב, ואפשר להתווכח האם זה מועיל או לא, אבל זה לא נוגע לשאלה האם ייתנו לי או לא ייתנו לי. זה בכלל נוגע לשאלה הזאת. האם יכולה להיות הממשלה הבאה להגיד שאנחנו רוצים שינוי. אני אגיד לך, כיוון אחר לפתרון של הבעיה שאתה קורא, כן, ולא דווקא בכיוון, אחריות למשרד הביטחון. אבל זה כיוון אחר. אני חושב שהממשלה הזאת הגדירה ששורש הבעיה זה מערכת המשפטית. כלומר, היא בעצם, הרוב הדמוקרטי במדינת ישראל איבד את חירותו, ואיבד את הזכות לקבוע מה הוא רוצה בחיים שלו. תן דוגמה. בארצות הברית קיים חוק, שכשמתחלף השלטון, לא זוכר, 11,000 פקידים בתפקידים הכי בכירים, הם לוקחים את הכיסא, לוקחים את התיק ועוזבים את הכיסא, לא בגלל שרוצים או לא רוצים, כי כדי לנהל מדיניות שמרנית, או מדיניות דמוקרטית, לא דמוקרטית, דמוקרטית ורפובליקנית, לא משנה כרגע, אני קורא לזה פרוגרסיבי ושמרנים היום, ככה זה מתחלק באמריקה, לעבור מדיניות א' למדיניות ב', אי אפשר עם כל הפקידות הבכירה, בכל המערכות, בלי יוצא מן הכלל, הן נשארות של בעלי תפיסת עולם של השלטון הקודם. אז בעצם לא עשיתם שום דבר, קיבלתם כיסאות עם אורות צבי, קיבלתם רכב ונהג, קיבלתם יועץ תקשורת, מכאן והלך המדינה ממשיכה להתנהל על ידי השלטון הקודם, התרבותית שהם יושבים בכל. בארצות הברית הבינו את הראש הזה, ושם אותו מתחלפים. כדי לחוקק חוק הזה, שכל התפקידים, לסמן, יש 200 תפקידים בכירים, במדינת ישראל, יש 500 תפקידים בכירים, לא משנה, שקובעים את המדיניות, תסמן את התפקידים האלה. תחוקק חוק שהם כולם מתחלפים. ההבנה בימין, הדתי, הציוני, ואני חושב אצל חלק גדול מהליכוד, ואני לא יודע, בן גביר חושב בנושא הזה, אני יכול להגיד בתור אדם ציוני דתי, מה אני חושב בנושא הזה? זה ששורש הדבר נמצא במערכת החוקים. כלומר, היכולת לחוקק חוק, אתה רואה היום, מה קורה שאי אפשר לחוקק חוק אחד? לחוקק חוק אחד שמשנה את כל הפקידות בהחלפת שלטון, זה תלוי בעובדה אם בית המשפט הוא בית משפט שמבטא את החוקים שמדינה זו, ולא מבטל את החוקים של הרוב הדמוקרטי, זה הנקודה הארכימדית שעליה היו הבחירות האחרונות, והממשלה הזאת ניסתה את הנקודה הארכימדית הזאת לעשות בשינוי.
זה שלא הצלחנו, אני מסכים איתך, חולשה של הממשלה וכן הלאה וכן הלאה. אני מסכים איתך, הימין הוא צריך להתחזק, והוא יתחזק, ואני לא מודאג בפרספקטיבה של שנים. דווקא מהכישלון הזה, זה בונה את תעצומות הנפש והכוח להתמודד עם מה שאתה קורא עם הדיקטטורה של השמאל הקיצוני, שהוא אלים וכן הלאה וכן הלאה. זה בונה קומה. לצאת מהמקום שאתה מאמין שהחברה היא דמוקרטית, ועל ידי רוב דמוקרטי, אתה קובע את החוקים, ואתה קובע את הנורמות, ואתה קובע מי יהיה ומי לא יהיה. ההבנה שאתה מנסה לעשות דברים, והם לא מתבצעים כי אחרים שלא נבחרו דמוקרטית מבטלים את זה, זה תובנה קולקטיבית שהולכת ונוצרת דווקא על ידי החיקור והכישלונות. הם הולכים ובונים את הקומה של הימין השמרני, לא במובן שהוא יהיה עכשיו אלים וכוחני, הפוך. ככל שהרוב הדמוקרטי ימני שמרני דתי יבין שבעצם לא נותנים לו לשלוט, זה יבנה תעצומות הנפש וזקיפות הקומה, שלא יאפשרו בסיבוב הבא, שאחריו, אני לא יודע מתי, בפרספקטיבה היסטורית, נסיר את זה כזה שיהיה יותר רגוע, לא נתווכח על בחירות האלה, כמו שאתה, בבחירות העשיריות, בסדר, נקרא לזה ככה. החוסן של הרוב היהודי ציוני, הוא הולך ונבנה. מתוך הבנה שבצד השני, אנשים שלא מאמינים בדמוקרטיה באמת, בדמוקרטיה של הרוב, הם מאמינים בשליטה על ידי קונצים ותרגילים של שינוי המבנה הדמוקרטי, ומתן סמכויות לאנשים שלא נבחרים כדי לשמר את הכוח, באותם מקומות שאין בהם בחירות. הרמטכ"ל הוא לא בבחירות, היועצת המשפטית היא לא, אבל כיוון שהכנסת היא הריבון, כל בעלי התפקידים החשובים, היא צריכה להיות זאת שקובעת. היום לקחו לה את הסמכות, בג"ץ קובע להם את הכל. ברגע שהדבר הזה הולך ומתברר, זה לא הולך ומתברר על ידי זה שאתה קורא לקוחות שמתנגדים, הם ליברליים ואני מפסיק להיות ליברל, אני הופך להיות מה שנקרא עם פטיש, 5 קילו, דופק על הראש של העסק, בזה אני אשנה, בנקודה הזאת אני מתווכח איתך, לא מסכים. תהליך בנייה של הציבור הימני, הוא תהליך היסטורי עמוק. ציבור לא ימני, אני קורא לזה יהודי עמוק עם זהות יהודית חזקה, שהולך ומנהל מדינה במובן העמוק של זה, זה תהליך היסטורי שהולך וצומח. אם לפני 36 שנה שהקמנו את המכינה, היו בסיירת גולני רק קיבוצניקים, והארבעה דתיים הראשונים שהגיעו לשם לא נתנו להם לשמור שבת, 5 שבתות שהם עמדו לעזוב את הסיירת, עד שדיברנו לא זוכרים, המח"ט ואמר זה לא הגיוני, שלא נותנים לאנשים לצאת שבתות, ורק הקיבוצניקים יודעים. מאז יש עשרות אלופי משנה, ויש, כמו שאתה אמרת, 50%. זאת אומרת, הציבור היהודי, עוצמות החיים שלו, זרם החיים של גבורה, של שמחה, של אהבת ישראל אמיתית, לא מזויפת, גם לאחינו הטועים החילונים, אני לא קורא להם, לא יודע, בשמות גנאי, הם אנשים טועים, הם אחים יהודים שלי, גם אם הם טועים, וזה שהם חושבים שימשיכו, הם מבועלים וחושבים שימשיכו לשלוט מהמדינה בכוח עם ערכים שמנוגדים ליהדות, וירצו להמשיך לעשות הפרדת הדת מהמדינה וכן הלאה, זה לא יעזור. והדרך שזה בו ישתנה, כי היסטורית הציבור האמוני, נקרא לזה לצורך, אני אתן לו שם חדש רחב יותר, האמוני ברמות שונות בסדר, האמוני יהודי, הוא הולך ומתעצם, הוא הולך וגדל, כמותית ואיכותית. והשינויים יקרו, לא על ידי בריונות. זה שסמוטריץ' לא לקח, כן לקח, זה פרט בתהליך, כי הצבא זה לא עניין של מינויים. השורש שלו זה להגן על העם היהודי. ומלחמות צריכות קונסנזוס. אי אפשר לצאת ממך. זה אני אגיד לך הפוך ממך. אם סמוטריץ' היה שר ביטחון, והוא היה ממנה את, כמו שאתה אמרת, את עופר וינטר להיות רמטכ"ל,
אני חושב שלא היינו יוצאים למלחמה, כי חצי עם לא היה משתתף. לא היה 7 לעשירי. מה? לא היה 7 לעשירי. אני חושב שהיה 7 לעשירי. אלופים על גבי אלופים טוענים את זה. אני לא יודע, טוב, זה נבואה, זה רגע, עזוב. אתה יודע, אבל זה לא חשוב. לא חשוב. דוגמאות כמה וינטר היה ערני וכמה שיטה. אני אגיד אחרת, אני אגיד את זה אחרת. אחרי שהיה 7 לעשירי, כן? לא יצויר שזה גם היה, נכון? זה ניחוש, או היה או לא היה. אבל אחרי שהיה, אם לא קרה את זה, היה צריך ללכת עם האיראנים, לא היה קורה את זה, אז החיזבאללה היה עושה, זה לא משנה, אני מדבר על אופציה מלחמתית כבדה, שבו צריך לגייס את כל העם היהודי, זה לא רק את הלוחמים, אתה מגייס את המשפחות, חברה, עם יוצא למלחמה, לא חיילים יוצאים למלחמה, עם. זה שהשמאל הישראלי שותף במלחמה הזאת, חצי שנה, בניו נהרגים, עזוב כרגע את בעיית החטופים, לא חטופים, והוא רוצה להכריע את הצמאס ולמחוק אותו, כדי שהעם היהודי יוכל לשבת ביתך, זה נובע מהבנה עמוקה, שמי שמנהל את המלחמה מבחינתו, יש לו ייצוג במי שמקבל את ההחלטות בדיני נפשות, שנוגעות לחיים שלהם, משפחותיהם וילדיהם. כיוון שהימין רואה בראש הממשלה הנציג שלו, השמאל רואה בגנץ את הנציג שלו, רוב העם היהודי מאמין שמי שמקבל את ההחלטות, גם אם הן לא מושלמות לכל אחד לשיטתו, לפי השמאל היה צריך לעצור את המלחמה כבר לפני 3 חודשים, ולהוציא את כל השבויים ותמורת הפסקת הלחימה, ובימין אנחנו צריכים לחסל את הכל, ורק זה יביא את שחרור השבויים. אז אני לא נכנס כרגע לפרקטיקה ולטקטיקה ולמשמעויות, כי אני לא יודע מה היה אילו. רק אני הסברתי שהסיבה שהוא לא בחר במשרד הביטחון, זה לא חולשה, זו אחריות קולקטיבית ממדרגה ראשונה, שלמלחמה צריך ממד אחר של זה. אזרחות. כלומר, חיים נקרא בזמן שלום. הם לא בנויים להילחם, לנצח. הקונספט הזה שהיום החילוני ליברל, קוראים לזה פוליטי שמאל. הם רוצים הכלה, והם רוצים רק פתרון, אני מסכים איתך. לא, ויש פה תמונת מראה, הם מוכנים להילחם נגד האחים, והם לא מוכנים להילחם נגד האחים. לא מקבל את זה המילה להילחם נגד אחים אני לא מקבל. איך אתה מסביר את קפלן? זה לא מלחמה, בוא, הטרמינולוגיה אני לא מסכים איתך. האם מוכנים לעשות... מצדל לפידים? זה לא מלחמה, זה מאבקים דמוקרטיים, אתה יכול להתווכח, האם הם עברו את הגבול הדמוקרטי של מחאה? לא, הם עברו, אתה לא חושב שהם עברו? אני מסכים שהפריצה לביתו של ראש הממשלה עברו, עברו עדיין זה לא מוגדר מלחמה. נכון, אני לא מגדיר זה מלחמה, מלחמה זה יורים, אם הם אומרים שהסכנה הכי גדולה למדינת ישראל זה אתה, הם נקבו בשמך. זה תפיסת העולם שלי. זה לא יגאל, זה לא יוסיין. זה טוב לב שלכם, אתם זהב, אני אומר את זה ברצינות. זה הבריונות שלך, אתה פשוט דיקטטור חמוד, מחייך, הכל בסדר, חזרנו לתיאורים. אני באמת, אני אומר, אתם כל כך מתוכר אמונה מדברים, צד השני עושה לינץ' לחברה הישראלית. אנשים שבתו, סגרו, חדרי ניתוח לפני כמה חודשים. חדר ניתוח. היה בשידור חי. אז אני מפטר את מנהל המחלקה בן לילה. אלא, אתה, אז אין לנו... שנייה, רגע. מה הוא היה צריך לעשות? החולה הגיע עם הורים שלו. לחדר ניתוח היה נעול. התקשרו, אמרו הם בשביתה, אפילו לא התקנו את החולים. ואני לא אומר את זה בציניות. סרבנות. כן, אבל אני לא אומר את זה בציניות. כדי לעקוץ. התואר האמונתי טוב לב שלכם במגרש הפוליטי הפגנתי, לא באותם מימדים הם מוכנים ללכת על כל הקופה. על כל הקופה. עכשיו למה אני כאילו השתדלתי לשתוק 70%, השתדלתי כי אתם מאוד טהור. אתה מדבר במובן מזוקק אמונתי ביותר. ואין לי מה להגיד מול זה. הוא מכיר אותי בפודקאסטים, אני המון מדבר. מול האמונה המזוקקת השקופה הזאת, אין לי מה להגיד לך. הם מוכנים ללכת על כל הקופה.
על כל הקופה. לסגור חדר ניתוח, להשאיר בן אדם חולה שיש לו תור מלפני שנה, מגיע, רואה חדר ניתוח סגור, ואפילו לא התקנו אותו. ומה אתה מציע לעשות עם זה? מה אתה מציע לעשות איתם? עם המנתח ועם הסרבנים? אנחנו הרי לא מתווכחים על זה שזה לא בסדר. לא, אנחנו אפילו... החלק הראשון שאין לי מה להתווכח, כי זה עניין תפיסתי. לא, אני שואל על חדר הניתוח. לא, רגע, הוא יענה. על חדר הניתוח ועל הסרבנים, מה אתה מציע לעשות? פיטורים. גם אני. פיטורים. לכן, למה לא מפטרים? כי התואר האמונתי לא נותן למשול. אתה כולל פירוק ממשלה על זה שלא מפטרים. נגיד לא פיטרו. לא פיטרו. את מי לא פיטרו? אף אחד לא פיטרו. מתי היו יכולים לפטר את זה? כי האנשים... לפני 7 לאוקטובר נסגרו חדרי ניתוח, מה אתה מציע לסמוטריץ' לעשות? אתה אומר, הציבור הדתי-לאומי תמימים. אוקיי, תמימים, שכוח. אמונה טהורה. לא, אבל מה אתה מציע? בוא תענה לשאלה. שנייה, בוא תענה לשאלה. שנייה, הרב. המילים אמונה טהורה לא מתמודד עם הטיעונים שלי. אני אמרתי פיטורים, עניתי. שנייה, רגע. אז על מה הוויכוח? אז מה אתה מציע? אבל מי שיש אמונה טהורה, אני בעד לפטר. אני אמרתי שצריך את כל הטייסים האלה שסרבו, הם לא יכולים לשרת דקה. למה לא פיטרו? מי? רמטכ"ל צריך לפטר. אבל הרמטכ"ל לא פיטר. כי למטכ"ל הוא באותו תפיסה. נכון, אבל איך יהיה שם רמטכ"ל אחר? צריך גם שר ביטחון אחר. וזה לכן פתחתי בזה. אז אני אמרתי שהוויכוח הוא, שאני חושב שהוויכוח לא מתחיל מהסרבנות, הוויכוח מתחיל שבזמן מלחמה שבשביל זה יש צבא ושר ביטחון, צריך להיות שר ביטחון. עם קונסנזוס חברתי. עם קונסנזוס חברתי. אבל עם קונסנזוס החברתי הקיים, הם פורצו בבית של ראש ממשלה. זה לא משנה את הרב. נתת להם קונסנזוס חברתי. ועדיין הם באיילון, ועדיין הם בקפלן, ופורצו לבית של ראש ממשלה. זה לא משם, זה משהו אחר לגמרי, ואני חושב לא, אני שם את האצבע לא על הרמטכ"ל, יועצת משפטית לממשלה, אבל רגע, אתה רוצה שלא נדבר על בג"ץ, אז נדבר על בג"ץ. לא יצויר. לא, שנייה. רגע, לא, אבל לא היה באמצע להגיב. זה צריך לתת את המרחב הזה. לא, כי כל הזמן חוזר, שהפער ביני לבינו, זה שאני מתווכח איתו איך עושים את הדברים, אז הפירוש שלך זה בגלל אמונה מזוקקת. ואני אומר לך שאני בעד פיטורין כמוך, ולמרות שהאמונה שלי מזוקקת, אני בעד פיטור של הטייסים. אני ממשיך. אני צריך את הרצף. הרב אומר, היינו צריכים קונסנזוס חברתי לטובת המלחמה. לטובת המלחמה הזאת. למרות שיש לנו קונסנזוס חברתי, אחד יצא. אחד אומר, צריך לקבוע יום בחירות, גנץ. התומכים שלו לא רואים את זה קונסנזוס חברתי, רוצים בחירות, פרסו לבית ראש ממשלה, אומרים להפסקת אש. זאת אומרת, למרות הקונסנזוס החברתי, אין ניצחון, אין הכרעה, יש הפגנות. לא השתנה שום דבר. לא נכון, לא מקבל. אם לא היה קונסנזוס חברתי, המלחמה לא הייתה, אפילו לא היו חודש בעזה. יוצאים אחרי חודש. כי ההפגנות שאתה רואה היום, את ההפגנות שאתה רואה היום, זה היה קורה למחרת. לכן אני אומר, חצי שנה ניצחון, עשינו משהו בעזה. ניצחון לא יהיה. נכון. אבל מצד שני... רגע, הרב יגאל, הדעה שלך ברורה. בזכות הקונצנזוס, יכולנו להילחם מה שעכשיו, שזה דבר גדול ויפה וטוב. העולם העם היהודי לא נלחם ב-75 שנה. אני חושב שהוא הבין אותך, ואני חושב שהוא עוד לא סיים. חצי שנה שנלחמו זה בושה. האופן שבו נלחמו? ברור, זה בושה. זאת אומרת, למרות הקונסנזוס החברתי... לא למרות, בגלל זה נלחמים חצי שנה. בגלל הקונסנזוס החברתי, הרב אומר נלחמים חצי שנה. נכון. אבל חצי שנה הזה זה בושה. נכון, ומה האלטרנטיבה שאתה מציע? שהתפקידנים הלא נכונים יושבים שם. אנשים... הבנתי, ומה היה קורה כשהיה פורצת מלחמה? אז אתה אומר לא היה פורצת מלחמה. שנייה, אבל אם היית מחליף אותם, אז הוא אומר שיכול להיות שהייתה סרבנות תוך כדי מלחמה. לא סרבנות. לא היה מלחמה, דקה לא היה. לא היו מתגייסים בכלל. היחידות מילואים היו חצי ריקות. היה רק דתית.
שכוח, ואז מה? על סמך מה אתם אומרים? כי זה עובדה. שנייה, רגע, לא, זה לא עובדה. זאת דעתך. אני אומר, זאת דעתך, הרב, אתה אומר, אם וינטר גם היה, לצורך הדוגמה, יכול להיות 7/10 כן או לא? יכול, זה ויכוח. זה היסטוריה חלופית. לא, זה הוויכוח. רגע, כל הוויכוח פה הוא על היסטוריה חלופית. נכון. אין פה עובדות. לכן אני לא... הדבר היחידי שנכון, זה כשבממשלה יושבים אנשים שמייצגים רוחב דעות בישראל, אז החיילים מרגישים שהם נלחמים עבור העם, וכשהממשלה היא ממשלה שיש חלק גדול מהאנשים שיושבים שם, הם בכלל לא חלק מהמאמץ המלחמתי, אז יבוא אותו תל אביבי שמצביע לבני גנץ, ואותו תל אביבי שמצביע ללפיד, ואותו קיבוצניק שמצביע לעבודה, ויגיד, אני לא מתגייס למלחמת החורמה הזאת, זה לא מלחמה שלי, זה מלחמה של הימין. שנייה, אבל זה הטיעון שלו. 80% מהנופלים של היום, אבל זה לא נופלים. פריפריות. זאת אומרת, אותו תל אביבי שאתה נותן את הנתון, אותו תל אביבי, הנופלים שלו זה 20%. אתה טועה. לא, אני אומר על פי נתונים רשמיים. אני אסביר לך, אתה מתעלם מכל צבא המילואים, רוב הצבא שלנו מילואים, אתה לוקח את הסדיר כסטטיסטיקה. צבא המילואים... לא לקחתי את הסדיר. את השכבה הסוציו-אקונומי לקחתי. החילוני ליברל המערבי... שנייה, רגע עם הנתונים הספציפיים האלה שאפשר להתווכח עליהם. רגע, לשיקוף שלי אתה מסכים שיש אנשים... אני לא סופר אותו רגע, עזוב רגע. 20% הזה גורם לאוזון. בוא תענה לי לשאלה פשוטה. שלא יבוא להילחם. אתה מסכים שיש חלק מהאנשים שהתגייסו עכשיו, ולא היו מתגייסים אם הייתה ממשלת ימין צרה? זאת השאלה. בלי אחוזים ובלי זה, בגדול עקרוני מסכים איתך. אז זה הכל, אז אנחנו מסכימים על העובדות. ומה אתה מציע? אני לא מציע כלום שלא יתגייס. אני רוצה ניצחון. אבל הרב אומר, אי אפשר ניצחון בלי 80-90% ממצביעי שמאל יתגייסו. כי אז ישבור את הצבא וירסק אותנו. 600 עד 800 אלף יהודים הגיעו למדינה הזאת בהקמת מדינה. כסף לא היה להם. סייבר לא היה להם. חוסן כלכלי לא היה להם. עוצמה צבאית לא היה להם. הנתונים של היום לא היה להם. אבל אנשים הנכונים היו. עוצמה נפשית שהיה להם. כולם היו שמאלנים. סליחה? כולם היו שמאלנים. סבתתי לא היה שם. לא היו שמאל. נכון, במובן הכלכלי היו סוציאליסטים. הם היו ערבים ליברלים הם היו. לא. לכן העוצמה הנפשית שהיה להם, באו לנצח. היה אחדות גורל. המכנה המשותף הקולקטיבי, הלשינו על אצל בריטים, הפגיזו את הספינה שלהם. כשיצאו ב-48 למלחמה, היה אחדות גורל קולקטיבית מקצה לקצה. וזה מה שהביא לניצחון. גם במדינת ישראל, אני לא חושב שאתה קצר רוח, ואתה לא יודע למה אתה לא... התהליך שבו מלחמות וחיים אזרחיים הם שונים. המאבקים הפוליטיים, אפשר להתווכח, האם המוקד צריך להיות שינוי במבנה המשפטי, שעל זה בעצם גנבו את המדינה, אני חושב. לא הרמטכ"ל גנב את המדינה, מי שגנב את המדינה זה המערכת המשפטית גנבה את המדינה, ושם נמצא המפתח לשינוי, והוא יקרה, זה רק שאלה של זמן. ולגבי מלחמה, זה עסק אחר, אי אפשר לצאת למלחמה בלי שיש רוח לאומית קולקטיבית. היא לא נמדדת באחוזים. האם השמאל הוא 30% ו-70%, או 40 ו-60, או 20-30. כשבממשלה 15 מנדטים, שזה 1.5 מיליון איש, הם לא שותפים ומתכחשים למלחמה. ומי ששותף איתך במלחמה באמת, זה מרכז שמאל. עזוב את השמאל הקיצוני לחלוטין, שהוא לא אכפת לשום דבר. מרכז שמאל, כל המערכות במדינת ישראל, אני מכיר את הצבא, אתה מכיר אותה טוב, הם לא רק יושבים ב-8200. כל היחידות האיכותיות, מגלן, דובדבן, שלדג, שייטת, כל היחידות הלוחמות על באמת, מה שנקרא, כן? הם לא בנויים רק מציונות דתית. הם לא חילוני ליברל המתמערב, הם מאוד לאומיים. אז אני אסביר לך. לכן אני חושב שמה שאתה קורא המתמערב הזה, זה קצה מאוד צר. המרכז, שמאל,
חילוני לגמרי, הוא חושב כמו גנץ, הוא חושב שממשלת הימין היא אסון, הוא רוצה פה פתרון של מדינה, הפתרון יהיה לא צבאי, הם מוכנים לחרף נפשם אחרי האסון שקרה, מבינים שאפשר להמשיך להיות גם לשיטתם. התלמידים שלי שיושבים בתוך היחידות האלה, עם החברים שאתה קורא להם מה שנקרא שמאל מערבי, הם ציונים, אבל הם מוכנים להילחם בשביל המדינה הציונית, ועם כל זה הם חושבים שהרפורמה המשפטית היה אסון למדינת ישראל, והם היו בקפלן. לפני ה-7 באוקטובר הם היו בקפלן ונלחמו וחשבו שהחברים שלהם מהיחידה, הם הולכים להחריב את מדינת ישראל כי הולכים לעשות הדתה. ועם כל זה, למחרת בבוקר, הם הגיעו לשם, מוסרים את הנפש, נהרגים ונפצעים, והסיבה שיש ציונות דתית יותר מאחרים, זה לא בגלל שאחרים לא נמצאים. רמת המוטיבציה, שנים שזה תהליך ארוך של הרבה מאוד שנים שזה, אבל זה שיש שם יותר אנשים, שהם רק 10%, החוסן הלאומי והיכול לצאת למלחמה זה בגלל 90% ששותפים. איפה כל אחד שותף? האם הם ביחידות הארטילריה יותר? האם הם איך קוראים להם? נגד טילים, איך קוראים לה? נון מם. זה בסדר, זה לא מפריע לי. אבל העם נמצא במלחמה. חוסן לאומי הוא לא מתחיל מכמות האנשים ביחידות לוחמות. זה משהו הרבה יותר רחב, זה רוח. אתה יכול להגיד שהחוסן הלאומי הוא לא נמצא במקום שאתה רוצה. גם אני יודע שהוא לא נמצא. אבל הדרך לחולל את השינוי זה לא כוח, כי החצי מהעם ששותף איתי באחריות כרגע, ויש חלק גדול שהוא לא שותף איתי באחריות, אבל הוא איתי בממשלה. לחשוב שאם החלק הזה אפשר לצאת למלחמה ולנצח יותר ממה שעושים היום, אני חושב שזאת אשליה. לא היינו מגיעים ל10% ממה שיש היום. אני חושב שמה שהגענו היום זה המקסימום, שכשאני לוקח את העם היהודי היום עם הדעות השונות, כאלה וכאלה, עסוקים בלהג, כן, המרחב הדעות במרחב הציבורי שיוצר את הקולקטיב היהודי, הוא מורכב, הוא מסופח, ראינו את זה ברפורמה, וכשיצאנו למלחמה יצאנו עם הדעות האלה, עם האנשים האלה יצאנו למלחמה. ההישג הוא הכי גדול לפי הבנתי, שיכולנו להשיג בדור הזה עם האנשים האלה. אתה שואל איתי, בעוד 10 שנים נגיע להישגים יותר גבוהים. בעוד 20 שנה אני חושב שיהיו ניצחונות מוחצים, כי התודעה הקולקטיבית תתפשט, לא על 60% יתייבא. העולם החרדי לא איתנו, אתה כל הזמן מתעלם מזה. מעניין אותי לדעת מה אתה חושב, האם אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, כשאתה יש לך 64 מנדטים, ש15%, 15 מנדטים לא שותפים ביציאה למלחמה. מה אתה חושב על זה? אני חושב שהשיח של עולם החרדי עשו להם עוול גדול, וגנבו את השיח, אותו זרם המתמערב הנוכרי. למה אני מתכוון? יש ציונות הדתית, נתונים דיברתי, הוכיחו את עצמם גם. פי 4.5 גם, הפעם נפלו יותר ביחס לאחוז. עדיין, קוראים להם סרטן, משיחיסט, אויב, איום. אז אפילו שהנתונים שלהם יותר משובחים מהזרם הנוכרי, עדיין משפילים אותו. בשבילהם הגיוס החרדי זה תירוץ. כי עובדתי, כי פסרוגה שמתגייס בשפע ונופל בכמויות, עדיין זה היחס. בשביל הזרם הנוכרי הזה, חרדי זה תירוץ. זה חלק הראשון. גיוס חרדי זה תירוץ. זה חלק הראשון. חלק השני, במובן הפיקודי, למרות הנתונים המפוארים של כיפסרוגה, עדיין תפקידי מפתח רמטכ"לים וכדומה לא נתנו להם. זאת אומרת, אפילו שהוכיחו את עצמם קבלות בשטח, לא נותנים גם. חוץ מיחס, גם תפקידי מפתח לא. עכשיו עוברים לחרדי. החרדי הזה הפכו לכפרות של עולם הפוליטי שלהם. למה אני מתכוון? על פי נתונים של מדינת ישראל,
חרדי גיל הנישואין הממוצע שלו זה 22. החילוני ליברל המתמערב הנוכרי הזה הוא מתחתן בגיל 27. זאת אומרת ברגע שהחילוני ליברל ההוא מתחתן, לחרדי יש ילד כמעט בכיתה א'. זה מבחינת גיל. שיעור הפריון שלהם המתמערב הנוכרי הדק חילוני ליברל זה 1.8 היום. מה? 1.2. לא. כן. בדוק. תבדוק. שנייה, נבדוק. על פי איזה נתונים אתה מסתכל? המכון לסטטיסטיקה הרשמי של מדינת ישראל. אני מכיר אחרת, אני לא. אתה מכיר את ה-3.3, זה ממוצע. לא, אני לא מתבלבל עם זה. חילוני ליברל. ודאי, הכנסה חילונית. בוודאות 1.8. חרדי היום זה 6.4. עבור חילוני אחד שנכנס, 3 חרדים נכנסים. עכשיו, גיל הנישואין לצד שיעור הפריון לערבב ביחד, הכמות הזה רוצים גיוס חרדים, נכנס. 10 שנים לוקח שמבחינת מהות של צהל יהיה דתי חרדי. 10-20 שנה. עכשיו טיפה 5 שנים פה, 5 שנים שם, לא משנה. המהות שנכנס, הם רוצים גם תפיסת עולם שלהם, מיקרוגל נפרד, חדרים נפרד, הגדרת מינים, הפרדת מינים, ואין סוף דברים אחרים. הם באים עם מכלול, הם לא עזים, יש להם תפיסה. עכשיו צהל צריך לתת מענה לתפיסה הזאת. לא יגידו הדתה, לא יעשו את ההפגנות של איילון וקפלן באמצע בסיסים, יעשו. תוסיף לזה הרב עוד נתון. האנשים החרדים האלה שנכנסים הם לא עזים. רואים יש משהו שקוראים לו קצונה. הוא אומר למה התומר החילוני ליברל הדק המערבי הנוכרי תמיד ייתן לי פיקוד, אני רוצה קצונה. עכשיו גם צביון במובן הכמותי הולך, גם במובן הפיקודי הם יהיו רוב. עכשיו לבוא לשאול את אותם אנשים שקוראים את עצמם בהפגנות שוויון בנטל, חרדים לצבא וגיוס. תשאל אותם יד על הלב, אתם רוצים את החרדים שם? יבוא יגידו לא. אז ילכו לשירות לאומי. נניח, יבוא יגידו, אמרו לי גם, אז שירות לאומי, כי הם לא רוצים את זה, שירות לאומי. אז איפה השוויון? עד עכשיו רציתם שוויון, אז למה לא לחרדי שוויון? תנו לו, כמו רב סרן שלכם, רכב צמוד, תואר ראשון על חשבון צה, תנו לו גם מת שוויון פתאום. אין להם מה להגיד. למה? כי הם רוצים עבדים שחורים. הסיפור הרב בשבילהם רגע קוטע. מהמכון לסטטיסטיקה של 2024 1.8 עד 2 חילוני ליברל, לא הממוצע. אני מסתכל. עכשיו מה הסיפור? השיח של הרב בא מעמדה לטוב לעם. השיח שלהם זה לא בעמדה הזאת. הם רוצים ניצול פוליטי, הם רוצים כפרות. עובדתי, כיפה סרוגה נתתי גם הם. אין להם יושר. המחנה הנוכרי הזה אין לו יושר. אין לו יושר. הכל הולך זחילה איטית, מעוות נתונים, בדיוק כמו שהפרדת דת ממדינה ושבת וכולי שהתחלתי, אין לו את זה. אין לו. לכן שמו איזה שיח על השולחן, כל העם אומר, הם צודקים, איפה שוויון? באים בשיא החוצפה בטלוויזיה אומרים למה אנחנו רק נמות. אלה שמתו פי 4.5 נתנו יותר מתים. נותנים להם תפקידים? מכבדים אותם בכמות הנתונים? לא. הם מכונת של סילוף. מכונת של עוול. לכן זה חלק הראשון. עמדתי בנוגע לגיוס בתפיסת עולם של אליהו יוסיאן זה משהו אחר. אחד, אני אומר צריך לתת פטור מלא לחרדים שלא רוצים ללמוד בישיבות. פטור מלא. ברגע שנוצרים פטור מלא הם יכולים לצאת לעבודה. את הנטל הכלכלי טיפלנו בו. יוצאים לשוק. גם לא מתגייסים, זו דעתי. חרדים שיוצאים מישיבות ומשתלבים בשוק העבודה, כבר הרווחתי את הכלכלה. הצלתי. לאורך הזמן חרדים האלה, הם לא נשארים חרדים, כי פוגשים כיפה סרוגה וחילוני ומסורתי מתרככים.
איפה ישימו את הילדים שלהם? סביר להניח, בעצמו יצא מכולל ומישיבה, סביר להניח ישים אותו בכיפה סרוגה, שילך לבית ספר. דור הבא שלו יתגייס, אבל לא במובן החרדי, אלא במובן של כיפה סרוגה. נכון, דורש טיפה סבלנות, דורש טיפה אורך רוח. זה מעניין, בילי לעשות... לאורך כל השעתיים האחרונות, הוא דיבר על סבלנות? פתאום אתה מדבר על סבלנות. למה? לא, זה יפה. כי הם, כיפה סרוגה, הביאו קבלות. הם רק צריכים לתפוס את התפקידי מפתח. למה לחכות? אבל חרדים הם 20 צעדים אחורה מכם. הם אוכלוסייה אחרת. אז אני צריך את ה-20 שנה הזאת. אתם שמתם השקעה 5, אפילו יותר מהרב קוק. אתם השקעתם את הז'טונים שלכם, את המניות, הלאומיות היהודית, ציונות הדתית, 70 שנה אתם השקעתם. הם לא השקיעו את ה-70 שנה. אז חלק הראשון עבודה בלי לעשות עוול. חלק השני הילדים שלהם לאט לאט מתכנסים לצהל, בלי לעשות זעזועים. אבל מה? הפתרון שלי בשביל המחנה הזה זה דברי כפירה. למה? הם רוצים שלום עכשיו. החזרת חטופים עכשיו. גיוס חרדים עכשיו. למה הכל עכשיו? כי הם רוצים הפגנות. כי הם לא רוצים את זה. כי הם רוצים ניצול פוליטי. העכשיו שלהם זה רק מדרגות. עכשיו אני יכול להתייחס, נכון? כן, יש פה המון בסיסים להסכמה. דבר ראשון, השמאל שאתה מדבר, כל הזמן מדבר עליו, אני חושב שזה השוליים הקיצוניים, זה לא מייצג את החילונים, את רוב החילונים במדינת ישראל. נכון, יש להם עמדות השפעה. אני לא דיברתי על חילוני, אני בעצמי חילוני, סלש מסורתי. אני מדבר על התפיסה הליברלי המתמערב, לונדוני, אמריקאי, זה. אותה תפיסת עולם, קיצונית, רדיקלית, מוחקת זהויות, קוסמופוליטית. כן, זה. בסדר, בואו נדבר, ניתן לקרוא בשמו. נסכים על איזה הגדרה. תמיד מתנפלים עליי ברשתות, אתה בעצמך חילוני, למה אתה מחלל? רגע, בסדר. תפיסה שמוחקת זהות לאומית היא קוסמופוליטית, וכל סממן של זהות הם מתנגדים. זה, לדעתי, לא יותר משתי מפלגות בקצה של מדינת היהודים. מרץ, עבודה, אולי שוליים של לפיד. אני חושב שרוב העולם הלא דתי, בסדר לצורך העניין, ולא המסורתי ליכודי, כן? גנץ, לפיד בגדול, מרכז שמאל נקרא לזה, לא רק פוליטי, אלא רעיוני, תרבותי, הוא ציוני גדול, הוא לאומי, הוא חושב שהיהדות היא צריכה להיות חלק אינטגרלי, ממדינת אותי, לא רק הפרדת הדת מהמדינה במובן העמוק, אלא חושבים ככה. הקצה, קרא לו זה, המערבי, ליברלי, אנטי-זהותי, הוא הקולני, הוא נמצא באמת בעמדות מפתח, והוא בעצם מושך את כל העגלה החילונית, מרכז שמאל, מושך אותה אחריה, לא באופן מודע של כל האנשים שנמצאים בחלק הזה, בעיקר באופן לא מודע, הם עושים עליהם מניפולציות. ולכן אני לא חושב שמייצגים את הרוב החברה הישראלית הנורמטיבית החילונית. 1. 2. ביחס לתהליך שהעולם החרדי צריך לעבור. זה ברור שהעולם החרדי יצטרך לעבור בתהליך היסטורי של 10-20 שנה. האם זה על ידי שירות לאומי? הצעתי לא מזמן לראש המל"ל הקודם, מאיר בן שבת, הצעתי לו שירות, להקים את היחידות החדשות, כל המשמר הלאומי. אתה בכלל לא מסתבך עם הצבא ועם שינוי האופי והפרדות בין נשים לגברים, אתה בונה מערכת שלמה של חטיבות שלמות, ששם צריך, החטיבות האלה המדינה זקוקה להם כמו אוויר לנשימה, ואין שם חייל אחד כרגע. נכון. זה משטרת ישראל היא כזאת קטנה, כמו באמריקה, המשמר הלאומי, זה בעצם לקוח משם. הבעיות פנים שלנו מטורפות, ועוד לא היינו במלחמה גדולה. זה רק קטנה, יש מלחמות, יהיו יותר גדולות. ולכן אני חושב שאם היו בונים חטיבות, רוצים לבנות כמה חטיבות, שמדובר על אלפי לוחמים, זה כמו שיש זק"א לחרדים, וכמו שיש זה. אני הצעתי את הרעיון הזה, הוא אמר לי שזה רעיון חשוב ביותר, מדינת ישראל לקדם אותו,
ונראה לי גם שעולם החרדי ילך עליו הרבה יותר בקלות מאשר, והוא לא צריך את הפטורים, כי רבים מהם לא לומדים בישיבות, והם במובן מסוימים יש בהם תהליך של התעצמות הממד הלאומי ותחושת אחריות, מה שלא היה לפני 70 שנה, ואני חושב שמאוד ישמחו להשתלב ברמות שלא מאיימות על הזהות החרדית. ואני מסכים שזה תהליך היסטורי, אני לא חושב שצריך רק 20, אבל אם יהיו מיחידות מתאימות, זה גם יכול להיות יותר קרוב, לא רק בעוד 20 שנה, וזה ייצר אצלהם תהליך חברתי, שבפרספקטיבה של 20 שנה, אתה אומר, זה ירכך את ההתנגדות. אני מסכים איתך לחלוטין. אבל אני דיברתי איתך על משהו אחר, ואתה לא ענית לי. העובדה אנחנו דיברנו, חזרנו לעמדות המפתח והשינוי, והאם המלחמה הייתה אחרת אם סמוטריץ' ואופר וינטר היו מנהלים את המערכת. ואני טענתי שבלי קונסנזוס לאומי רחב, עם לא יכול לצאת למלחמה שהמחירים בה הם כל כך כבדים בהמון מערכות. הם עם קטן וכולנו רקמה אנושית אחת, נעזוב כרגע את הקצוות הכי רדיקליים, כמו שאתה קורא להם חטופים עכשיו, לא אכפת להם הביטחון הלאומי, שמדינת ישראל תיכנס לסכנות וכן הלאה. זה קצה מאוד, הרוב לא שם. אני חושב, אני שאלתי אותך, ולא... את מה לא עניתי? איזה שאלה פספסת? ממשלה, שיש בה היום 64 מנדטים, אבל 15 מנדטים מתוכם, הם לא שותפים כרגע, לא בעוד 20 שנה. במלחמה בעזה, ואני לא מדבר על מניפולציות עם החרדים ולא רוצים אותם בצבא של השמאל, אני לא נכנס לזה בכלל, אני מסכים עם שהקצה בכלל לא רוצה אותם שם, בסדר? אבל האם אתה חושב שהמרכז, מרכז שמאל בלי הקצה, המטורף, המטורלל שמושך אותם, האם אתה חושב שיצא למלחמה באותה עוצמה, באותו ביטחון עצמי, שההחלטות שמתקבלות שם, משקפות את השקפת עולמו, שהם לא בהכרח ניצחון, מחיקה והכרעה, ויכול להיות שהם חושבים חלקם שצריך עד גבול מסוים, מה שנקרא להכות, אבל בגדול צריך להגיע בסוף, הפתרון הוא לדעתם זה הסדרה כזאת או אחרת, לא משנה, אני מדבר כתפיסה. האם הם היו יוצאים למלחמה שמי ששלח אותה למלחמה, זה ממשלה שיש לה רוב טכני של 64, רוב דמוקרטי אמיתי 64, אבל במובן של מלחמה, תוריד 15 מנדטים, יש שם 40 מנדטים. אבל רגע, סיין אומר לך, רגע, שנייה. אתה יכול להגיד לו, לפי שיטתך מקודם, ציונות דתית זה לא רק 15 מנדטים, כי הם מתגייסים כמו 30 מנדטים, אז תוסיף שם 30 מנדטים, כי הם מתגייסים פי 2, כי הם משלמים מחיר דמים פי 2. אני מדבר על עם שיוצא מלחמה, ומי שמוציא אותו מלחמה זה ממשלה, לא קבינט, ממשלה ריבונית. ודאי. עוד לפני קבינט. דרך אגב, כמו שבגין ידע להצטרף ללא שום תנאים. עזוב תנאים, לא תנאים, זה ברור שבמלחמה אתה צריך קונסנזוס. אני אומר בגין, עם כל התמימות שאני ואתה ואליהו דיברנו נגדו, בשש תנאים שהוא יצטרף ללא שום תנאים לקבינט כדי לתמוך מבחינה סמלית, זה היה בדיוק מה שאתה מדבר עליו. קונצנזוס ולחזק את רוח העם, כי כרגע העם במלחמה. אני לא מסכים, כי אתה אומר בלי תנאים, ועל זה אני חולק. היה תנאים? אני לא זוכר. לא הבנת, לא שהוא היה תנאים, רק את ההשוואה, היא לא אותה השוואה, בסדר, כן. מה אתה עונה על השאלה הזאת? הממשלה, זאת אותה ממשלה, בקבינט מלחמה, הייתי מביא אותם. אבל קבינט מלחמה, קודם כל עם צביון הראשון שאמרתי. קבינט המלחמה, יש לו את כל האחריות על המלחמה. בקבינט המלחמה, באותו רעיון שאמרתי לפני כמה דקות, ששר סמוטריץ' יהיה שר ביטחון, סלש וינטר, רמטכ"ל, בן גביר, ליברמן יהיה. רגע, אבל הוא עונה שהם לא היו מצטרפים. אז הוא אומר שהם לא היו מצטרפים. זה מה שהוא אמר, הוא ענה לך. הוא אמר גנץ לא היה מצטרף. גם אחרי 7 לאוקטובר, הוא אמר הוא לא היה מצטרף. יש פה הבדל לגבי... כמו שהיום הוא הצטרף בלי לתת לו להיות בקבינט הביטחוני, הוא לא מצטרף. ואז אי אפשר לצאת למלחמה. לכן הרב, אתה מחזק אותי, הם באים ופוסלים את הכיפה סרוגה, עצם העובדה שהוא שר ביטחון. אני לא מתווכח איתך. אבל אני מדבר, אני מסכים איתך, אבל אני אומר שיש אחריות יותר גדולה מכיפה סרוגה. יש לי מוצא. יש אחריות על המדינה. אני לא נכנע ללחץ הזה אצלהם. ברור לי לגמרי. זה לא קשור לקנייה. אבל זה אחריות. הוא אומר לך, בוא נניח רגע משהו. בוא נניח רגע משהו.
בהנחה, ואי אפשר לצאת למלחמה, בלי הצטרפות של המרכז שמאל. לא, הרב לא אומר את זה. הוא אומר את זה, הוא אומר את זה, הוא אומר את זה. תשים בקבינט מלחמה. לא, אבל רגע, זה לא תשים, זה לא בובות. זה לא בובות. זה לא בובות. אם גנץ, נגיד, אתה יודע מה, כפריזות אישיות שלו. לא מצטרף. לא משנה מאיזו סיבה. לא משנה. כדי בכלל להבין אם אני צדק, אם אני הבנתי את השאלה, לפני שאני עונה. קבינט המלחמה הדמיוני, אם סמוטריץ' היה שר ביטחון, וינטר רמטכ"ל, ליברמן היה, בן גביר היה, והיו מציעים ללפיד וגנץ גם ייכנסו. אבל הם סירבו. היו נכנסים? לא. אז הוא אמר מקודם, לא. עכשיו מה השאלה? עכשיו השאלה היא, לא משנה מאיזה סיבה הם לא מצטרפים. הם דורשים, שנייה, הם דורשים איקס על וינטר להחליף לרמטכ"ל מתון יותר, ואיקס על סמוטריץ' שיעיפו אותו לאלף הזזל. הבנתי. בלי מלחמה, שלא תהיה מלחמה. אז אין מלחמה. למה? כי אם סוסים המתים האלה שרוצים לשים... אז אין מלחמה. מה עושים האויב? האויב גם יש לו זכות דיבור. עכשיו הבנתי. עכשיו עונה. הם שמים איקס על אנשים שרוצים לנצח. אם שמת איקס על אנשים האלה שרוצים לנצח, למה שמת איקס? כי אתה לא בנוי לנצח. אז את כל אלה שמנצחים הוצאת. על כל זה אתם מסכימים. כולם מסכימים. לכן שלא תהיה מלחמה. אתה לא יכול לנצח את האויב. חצי שנה גם אתה בבוץ הזה ולא ניצחת. חיילים גם נופלים וחוזרים בארון. למה? כי גנץ ולפיד הוציאו את כולם שיודעים לנצח. הכניסו את עצמם שלא יודעים לנצח. אז מה אתה מציע? רגע, אבל גם לאויב יש זכות דיבור. האויב יכול לעשות דברים גם, ליזום. האויב הזה הוא תמיד קיים. לכן יש התבססות. לכן יש... לא, אבל מה עושים? אז אני... לא נלחמים, הבנתי. הרב, אני ברור. אתה ברור, הוא ברור. אחרי 7 באוקטובר, לא היינו יוצאים למלחמה. נכון, כי הם לא יודעים לנצח. אז מה כן עושים? מה כן עושים? הוא לא מציע, הוא מציע, הוא אומר לך, לא יוצאים למלחמה. אבל מה כן עושים? שעדיין סמוטריץ' יהיה, ואופר וינטר יהיה, ולא יצאו למלחמה. נכון, כי למה? כי אנשים האלה ששמו בוא נדייק. אבל מה כן? תן לי להשלים. אנשים האלה ששמו איקס. שנייה, אבל אתה אמרת את זה, אני אשקף כדי שזה יהיה הכי ברור. תן לי להמשיך בבקשה. אפילו יותר גרוע מזה, אנשים האלה ב-1993 או 4 רשמו את רוח צהל. רוח צהל אין לו, תחת ערכים, אין לו ערך ניצחון. אבל יש לו ערך מחויבות לערכים אוניברסליים וכבוד האדם. כבוד האדם וחירותו. עכשיו, מחויבות לערכים אוניברסליים שרשמו שם, פרופסור רשם באוניברסיטה. עשה קשה. שפון שוודיה. עכשיו ערכים אוניברסליים, לא ערכים של איראן וטורקיה ורוסיה, אלא ערכים של אירופה. וכל פעם שאמרתי את המשפט שאני מתכוון להגיד, אני מקבל כללות מהם. רוח צהל וקוד אתי הוא גלת כשר נוכרי. אז איזה לנצח יש? לא רלוונטי. לכן המלחמה הקיימת היא מלחמה מיותרת. אתם אומרים, אז מי היה נלחם? אני אומר, עם הסוסים האלה בכלל לא רלוונטי המלחמה הזאת. חצי שנה הם מדשדשים. למה? כי הם לא... שנייה, אתה יודע מה? בסדר, גם שמענו את זה. אני רוצה לענות, עקרונית, אידיאולוגיה, אני רוצה לענות רוח. לא פרקטיקה, הבנתי, שמעתי, קיבלתי את התשובה. עכשיו אני רוצה להגיד לך מה שאני חושב. אני חושב שהעמדה הזאת של או ניצחון או לא מלחמה, היא עמדה דיכוטומית, כן? שהתוצאה היא שבר מוחלט בהמון פרמטרים. אני חושב שתהליך ההתקדמות של העם היהודי הוא תהליך איטי, שכולל בו גם מצבי ביניים רבים. אני שואל את עצמי, מה היה קורה אם לא? אתה אומר, רק ממשלה צרה, כן, כמו שיש היום, לצאת למלחמה. אתה אומר, אני לא יוצא למלחמה, כי אי אפשר לצאת למלחמה, אז אין בעיה, אז לא יוצאים למלחמה. ואני אומר, היציאה למלחמה עם רוב העם היהודי, הביא אותנו להתקדמות היסטורית יוצאת דופן, גם בשאלות האלה. כלומר, אם אני מצייר את המצב האוטופי של ניצחון מוחלט, מה שנקרא סוף סוף ידע, בשביל להגיע לשם אני צריך
שרוב העם היהודי, בלי הקצה הקיצוני, 80% ממנו, ירצה ניצחון מוחלט עם כל המחירים. כרגע אין לי עדיין 80% שמוכנים ללכת עד הסוף עם הדבר הזה, לעמוד מול לחצים בינלאומיים, לחצים פנימיים חברתיים. עוד אין לי את החברה שהגיעה למקום הזה. האם היום החברה הישראלית, אחרי האסון של שמחת תורה, היא במקום הרבה יותר טוב ממה שהיה קודם, ביחס לתהליכים תרבותיים של מלאומיות לאוניברסליות? אני חושב שיש פה קפיצת מדרגה אדירה, אומנם לא הגיע למקום שבו אני חי, מצד הזהות היהודית והייעוד של העם היהודי, אבל מהמקום שבו החברה כולה, השמאל הקיצוני הליברלי המערבי שהתכחש לזהותו היהודית, מושך את כל המרכז החילוני אחריו, לאוניברסליות ומחיקת זהויות. המלחמה הזאת היא נתנה מה שנקרא פטיש בראש לתהליך התרבותי הכולל הזה. כי מלחמה ששותפים בה מרכז שמאל, גנץ וחבריו, וכל התומכים שבהם, היא מעוררת מחדש את הלאומיות הציונית והממד היהודי, בסדר גודל שאתה ואני, גם אם נדבר עם כל עם ישראל וניתנו לנו את כל הערוצים במשך 20 שנה, לא נצליח לעשות מה שהטבח הזה עשה, והמלחמה שנמשכה כבר חצי שנה, שהעם הזה משלם מחירים מדהימים שמעולם לא שילם, רוח גבורה, ציונות ולאומיות, שמתעוררים לתחייה כתוצאה מהאסון. ואני חושב שהעם זז הרבה יותר חזרה לכיוון הלאומי, ציוני, יהודי, דווקא בגלל שכל העם שותף למלחמה, משלם את המחירים של המלחמה, הוא זז לכיוון שאתה עליו חולם. ואני רוצה לחלום עליו במובן היהודי הארוך, כן, ארוך הטווח. העם הקולקטיב שלנו זז חזרה מהתנועה הקיצונית לכיוון אירופה מנטלית, כן, גויות למיניה, הוא זז מאוד מאוד משמעותי על ידי האירוע המטלטל הזה. ולכן אני חושב שהשותפות האסטרטגית, גם עם החלק הזה שרצה ללכת מערבה לאמריקה אירופה, הוא חוזר חזרה והוא עולה לארץ, כמטאפורה. הוא חוזר ומתעצם בו הממד הזה, ואני חושב שאנחנו במקום הרבה יותר בריא מאשר היה לפני שמחת תורה במובן הזה. האם זה שחור לבן? האם עדיין כל הפחדים משינוי משפטי הם מלאים פחדים וזה? אני חושב שאתה שואל אותי, אם תקום ממשלה חדשה בעתיד, לא יודע מתי, אני מעריך שהיא תהיה ממשלה רחבה, היא כבר לא תהיה או שמאל לבד או ימין לבד, אני מעריך, או אתה יודע מה, אני מקווה. ואני חושב שהשינויים שנרצה לעשות בתוך החברה, בנושא של, כמו שאתה אומר, עמדות מפתח, תפקידים בכירים, שותפות בבית המשפט, שיהיה שוויון מבחינת תפיסות העולם, שבמטכ"ל יהיו אנשים מתפיסות עולם שונות, לא רק אחת, שבמערכות האקדמיה, תפיסות פרופסורים יהיו לו רק צד אחד, וגם התקשורת תהיה יותר פתוחה. אלה תהליכים שברגע שאנחנו נעבוד ביחד, בלי הקצוות הרדיקליים, כלומר, השמאל הקיצוני שלא רוצה פה מדינה יהודית בכלל, כן? ולאומית וציונית, שזה מבחינתם אסון וחורבן, המרכז, אני הייתי קורא לזה, הייתי רוצה, אני קורא לזה, להציל את המרכז שמאל, לא שמאל, את המרכז שמאל, לחבר אותו חזרה לאתוס הציוני יהודי שהוא שייך אליו, באופן אינטואיטיבי, אבל תרבותית, מערכות החינוך לקחו אותו שמאלה מאוד מאוד אוניברסלי, מאוד מאוד חזק, אבל בדאטאבייס שלו, בבסיס שלו, יש לו שייכות לערכים שהיהודיים והציוניים הנצרים. יש לו את זה בדאטאבייס, ולכן אפשר, מה שנקרא, למשוך אותו חזרה אל הייעוד של העם היהודי. וזה דווקא מתוך ההליכה המשותפת, גם אם זה אומר שבשלב במלחמה הזאת
לא הצלחנו לנצח כי התודעה הקולקטיבית עם החלק הזה, בגלל בעיית החטופים, בתפיסות המאיות שהפרט קודם לכלל, ולא משנה איזה מחיר יהיה, תביא לי אותם הביתה, גם כל הבעיות התרבותיות, שנינו מבינים את כל המשמעויות שלהם, אבל אני חושב שהשותפות של חצי שנה, היא לקחה את המרכז שמאל למקום חדש, שהשותפות ביום שאחרי המלחמה, היא תהיה שותפות אחרת שיהיה אפשר לעשות בה שינויים מאוד מאוד משמעותיים לכיוון שאנחנו רוצים, גם אם זה לא יהיה 100%, זה יהיה 60% שאנחנו יכולים, 50%, עוד דור 2, יהיה עוד 20%, עוד 20 דורות. נגיע למקום שאליו אנחנו. הייתי רוצה שנתחיל לארוז, השאלה אם יש לך איזושהי תגובה לדבר הזה. עם המשפטים האופטימיים האלה אני לא רוצה להרוס את החקיקה, בגלל זה אמרתי מהפה שלך לאלוהים אמן. אני קצת ירוס. הדיבורים שאמרת עכשיו, הם תמונת מראה של מה שדיברנו עליו לפני סביב שעתיים, דיבורי אחדות, דיבורים של טוב המשותף, לא ללכת עם הקיצוניים. לא אמרתי לא. לא, אמרת. תפיסות העולם, אמרתי. תפיסת עולם אצלי קיצוני, אני צריך להגדיר מה זה קיצוני, כי ברגע שאתה אומר לא הולכים עם הקיצוניים, אז אצל השמאל הכוונה בן גביר ובן סמוטריץ'. וגם אתה. אני ברור שאני עליי, זה לא, זה, אני פשוט, אני מדבר על 15 מעניין מאוד, למה אצלהם מרץ אף פעם לא מוגדר קיצוני, אבל אצלנו תמיד המאמינים. רק עופר כסיף הוא אצלהם קיצוני, ו15 מנדטים בצד שלנו זה קיצוני. גם לא רושמים בכתבות שלהם, אפילו את עופר כסיף לא רושמים קיצוני. רגע, אז בוא, למה אתה מתכוון? כי אני רוצה להבחן בינך לבין ארגונים כמו תיקון 2024, רבעון רביעי. אז אני אסביר. ברגע שמדברים בסיסמאות אי אפשר לדבר על כלום, כי כל אחד מבין את המילה קיצוני אחרת, בעצם אין לי מי לדבר, כי כולם קיצונים בכל אחד קיצוני של השני. אז לכן אני שואל. אז אני מדבר, תפיסות עולם שמתכחשות לזהות הלאומית, היהודית, הציונית, ושהארץ הזו היא של העם היהודי, אלה תפיסות שאני קורא להן קיצוניות במובן הזה שמתכחשות להיותנו עם יהודי, עם שונה, עם נבדל, עם ייעוד משלו, עם ארץ שהיא הארץ שלנו. מי שמתכחש לכל זה, הוא בעצם פרש מהעם היהודי. האם יש אנשים ציונים, חילונים? כן. ציונים שיש בהם מתח בין האוניברסליות והלאומיות והיהדות? כן. אבל הם כולם בתוך הזה, אז יש בזה עכשיו המון דרגות. יש יותר ציונים ויותר לאומיים ויותר דתיים, ויש דתיים בלי לאומיים. בסדר, אבל הם כולם בתוך המגרש הזה, וזה המגרש היהודי, אני קורא לצורך העניין הזה יהודי, לא במובן הגנטי שנולד לו, לא נולד לי עם היהודיה, במובן של התרבות והייעוד. אז בוא תהיה כרגע קונקרטי, למה אתה מייחל, שאיך תיראה קואליציה כזו, בלי לנקוף במפלגות, אלא לא כל כך הבנתי את הדיבורי האחדות האלה. אז אני מסביר לך, היום המילה אחדות הפכה להיות שם לרפיסות, רפיסות של הימין והמשך שליטה של השמאל. אז אתה שואל אותי, אם אתה הולך לדבר עם הסרבנים על אחדות, הפירוש הדבר, הם לא מתכוונים, אני מסכים איתו ב100%, הם לא מתכוונים לוותר על קוצו של יוד, ואצלהם המותה אחדות הכוונה, אנחנו נרשה לך להיות במדינה שלנו שאנחנו מנהלים אותה, ואתה תעשה, אנחנו נגיד לך, ואנחנו ניתן לך להיות, כמו שהוא אומר, עבדים שיתנו להם להיות ממנים, מקצנים, יתנו לנו את הזכות למות בעזה, כמו האחרים, וייתן לכם, אפליה מתקנת, ניתן לכם אפילו את הזכות ליותר למות שם מאחרים. כן? אני אומר את זה באופן ציני. אבל לא מתכוון לזה שככה הם אומרים את זה. רק אני אומר שהם לא מתכוונים לאבד שום עמדת שליטה אחת, כי הם לא רוצים לתת לאחרים להיות שותפים. אז את הקבוצה הזאת אני לא מדבר עליה, אבל, אז לכן כשהם אומרים אחדות, החבורה הזאת, הם מתכוונים לזה, אנחנו שולטים ואתם תעשו, ונהיה ביחד שאנחנו שולטים ואתם לא. אבל לרוב, החילוני במרכז שמאל, הוא לא חושב כך, הוא לא בריון, הוא לא אלים. אני קורא להציל את המרכז, שמאל החילוני, מהציפורניים של הפרוגרסיביות של השמאל הקיצוני, שלוקח אותם לא באופן מודע, מזהותם הלאומית, היהודית והדתית, הוא גונב מהם את זהותם,
ואנחנו צריכים ללכת איתם ביחד, גם אם זה הולך לאט, והתוצאות לא יהיו בדיוק כמו שאני חולם, וגם אם זה ייקח 10-20 שנה, אבל אני רוצה ליצור את השותפות, כי בעצם יש בהם גרעין ציוני יהודי בריא טבעי, ושותפות עם הימין מסורתי הישראלי, ושותפות טבעית עמוקה פנימית, זה אני קורא אחדות. והאחדות הזאת, כיוון שבסוף יש פערים, אז יצטרכו ללכת ביחד יותר לאט, יש מחירים בדרך, אין כאן קפיצות, זה תהליך היסטורי עמוק, אבל חיבור לעגלה ציונית מחדש, לעגלה יהודית מחדש של רוב מניין ורוב בניין של העם היהודי, זה תפקיד היסטורי, להפריד בין איך קורא להם, לא יודע, כל הזמן את הכינויים. חילוני ליברל. אני לא רוצה לקרוא לזה חילוני. ככה הוא קורא לזה. למה אני לא רוצה להיות זה? כי גנץ רואה את עצמו ליברל. עזוב הוא לא יודע מה זה הרי ליברל, שהיום אני קורא לו פרוגרס. גנץ הוא אחד הבעיות. זה בדיוק, הוא רואה את עצמו חילוני ליברל. אבל הוא מנהיג של ציבור שהרב קורא לו ציבור ציוני, לא פרוגרסיבי. נכון, הוא לא פרוגרסיבי. הוא לא פרוגרסיבי. לכן אני רוצה לחבר אותם חזרה למרכז ימין יהודי, כי זה מסה אדירה של איכויות, של בריאות, שיש עליהם באמת שכבה שמושכת אותם כבר. הזוי איך מכרו להם את אנשים כמו גנץ. בוא נסיים. אני לא נכנס על דמות, אני מדבר על תרבות. אז בואו ננסה לסיים, כל אחד יגיד מה צריך לעשות כציבור, כפרטים, על מנת להגיע, אני חושב, לחזון שמשותף לכולנו. בסופו של דבר הגענו לזה שאולי הטקטיקה של אליהו היא טקטיקה שמבקשת להשיג כאן ועכשיו במגרש הפוליטי דברים שלדעת הרב פוגעים בקונצנזוס, וזה בסדר, זה מותר. אבל אני חושב שהחזון של כולנו זה לראות מדינה שמצד אחד לא קופים לשים כיפה או כיסוי ראש, ומצד שני יש מערכת חינוך שכן מחנכת לדברים מסוימים שלמדו בשנות ה-40-50 בארץ, ואומנם יש בזה אלמנט של כפייה, אבל זה לא כפייה במובן שאנחנו מתנגדים אליו. תפיסות עולם קולקטיביות משותפות, הם חלק מה-DNA, מהזהות. אני לא קורא לזה מילה כפייה, אני חושב שזה הזהות הלאומית הקולקטיבית. כמו שהרמב"ם אומר, בהקדמה למורה נבוכים, הוא אומר, תראה, יש את השגיאה החמישית שהיא מדברת על ההקדמות. וגם בסיכומים וגם בהקדמות, יש אי דיוקים. אז לא צריך להעמיד כל דבר על דיוקו בסיכומים ובזה. אתה לא חותם על שום דבר בסיכום שלי, וגם אני לא חותם על כל מילה. כי זה סיכום. מה צריך לעשות על מנת להגיע למקום טוב יותר בחברה הישראלית? דבר ראשון, אני אקח את זכות הדיבור, אני אגיד, כי בסופו של דבר גם אני פעיל בזירה הציבורית ומנסה להשפיע. אני חושב שהימין במשבר מאוד קשה. עכשיו עם ההתמוטטות החלקית של עשרות אחוזים בפעילות של פורום קהלת, ההתנתקות של קרן תקווה ארצות הברית מהארץ, וגם בגלל שהרבה מאוד ארגונים, כמו שהרב אמר, דיבר על אחדות כגנבת קולות ימין, השתלטו על השיח הציבורי. ביניהם יש ארגונים כמו הרבעון הרביעי שלא לגמרי ברור לאיזה כיוון הוא הולך, אבל אני יחסית לא סומך על הראשים שלו ועל המטרות שלו. מי שרוצה אחר כך אני מוכן לענות בפרטי, ותיקון 2024 ותוכנית המאה וכל מיני ארגונים כאלה ואחרים, שזה ארגונים שמובילים אותם אנשי שמאל שהתחפשו לרגע. ומה שלפי דעתי צריך לעשות, זה כל אחד מהמאזינים שיאזינו לפודקאסט הזה, לשים כסף בארגוני חברה אזרחית. ארגונים כמו, אם תרצו, פורום קפה שפירא, ארגונים כמו התנועה למדיניות הגירה של יונתן יעקובוביץ', המכינה של הרב, מוסדות בני דוד בעלי, חשוב מאוד לתרום. ובלי שאנחנו נשים את הכסף שלנו איפה שהלב שלנו, על השיח הציבורי השתלטו אנשים שיש להם כסף מהקרן החדשה ומאירופה וממדינות אירופה ומדורשי רעתנו, וזאת הדרך היחידה להציל לפי דעתי את השיח הציבורי, וזה גם מה שאני עושה פה בפודקאסט. אני גם מבקש כמובן את התמיכה, תמיכה כספית, תמיכה בהתנדבות, תמיכה בהפצות, בשיתופים של הציבור, אבל בלי כסף דברים לא עובדים. אי אפשר לעשות הפקות איכותיות בלי כסף, או ישיבות עם אנשים רציניים בלי כסף, ועוד הרבה מאוד דברים. אז זה מאוד חשוב לפי דעתי, כי השמאל יודע לתרום, ותרם הרבה מאוד ברפורמה, עשרות או מאות מיליונים, ובאמת הרים פה את המדינה, והרים הפקה באמת ברמה הכי גבוהה שיש, והייתה המון לבבות. ואם אנחנו לא ניתן להם פייט,
אנחנו נפסיד. לפי חוקי הסנדרין, אז הכי קטן מדבר בהתחלה. מה שנוגע למגרש הביתי שלי, אני שמתי את הילדים שלי בכיפה סרוגה. אני פוסל מכל וכל את החינוך החילוני ממלכתי, אומרים לזה ממלכתי חילוני, אני קורא לזה ממלכתי חילוני נוכרי, הם רוצים להיות האמריקאי, לא חילוני שמרן, לא חילוני לאומי. למרות שאני בעצמי לא דתי, אז זה מה שנוגע למגרש הביתי שלי, אבל מה שנוגע למדינת ישראל, כאילו ממש לכל פרט ופרט, לכל בן אדם ששומע אותנו. אני חושב במובן הפוליטי שלו, קודש הקודשים, לבנות משרד, חינוך ממלכתי חילוני לאומי, שמרן. מה שהיה 30 שנים הראשונות אותו דבר. לא לבטל את החילוני הנוכרי האמריקאי הזה, לאלה שליבם פועם לנוכריות, אבל לתת עוד אופציה. יש 3 אופציות, ממלכתי דתי, ממלכתי נוכרי וממלכתי חילוני שמרן לאומי. ואז אפשר, בהמשך לדבריך הרב, אפשר את אלה שליבם עדיין פועם לציונות היהודית, הלאומיות. זה המדינה תעשה, מה כל פרט ופרט? זאת אומרת, דבר ראשון, שנייה, אבל איפה המדינה צריכה להיות? אני חושב שיש הרבה מהמאזינים שלנו שאומרים, אמן להמון דברים. אבל מה הם צריכים לעשות מחר בבוקר? ואני חושב שזה סופר חשוב, כי דווקא בגלל שרוב העם איתנו, הם צריכים לפעול. לא, רוב העם לא איתנו, כי אלה שעומדים לצורך הדוגמה מאחורי גנץ, הם לא יודעים מאחורי מי עומדים. אבל מה הם צריכים לעשות מחר עם עצמם? אין תרופות מחר עם עצמם, זו תפיסה שבנו להם. אתה לא חושב אני דיברתי על זה שהם צריכים לתרום לארגונים לאומיים, לחברה אזרחית. אבל בן אדם שתומך לצורך הדוגמה בגנץ, בהמשך לדבריך, הוא לא ישים את נגיד מי שמסכים איתך, שואל אותך, תגיד, מה לעשות? יש לי עכשיו 100 שקל פנויים בחודש. נניח. מה לעשות? לא דיברתי על מיליון. בחירות הבאות, לא לבחור במפלגות שאומרים חילוניות ליברליות. לבחור באג'נדה, בתפיסת עולם, לא בוחרים בשם מפלגה, ולא בוחרים בבן אדם. צריך לבחור ברוח הדברים. ברגע שמפלגות תיאולוגיות, אידיאולוגיות, לאומיות יהודיות, אם זה חילוני, אם זה דתי, לא משנה. יצמחו, יהיה להם 30, 40, 50 מנדטים, ירימו ראש, ישנו המון דברים, יתנו המון מענה. מפלגות תיאולוגיות מוכנות להקריב את עצמם. להבדיל 1000 הבדלות הם, במגרש הפוליטי הם שהידים מתהלכים. האיראנים יש להם בפרסית ביטוי, אומרים אני השהיד המתהלך, זאת אומרת, אני שם את כל הז'טונים על השולחן, הולך עד הסוף. צריך לתת קול למפלגות שיש להם רוח, שיש להם תיאולוגיה, שיש להם תפיסת עולם. לא בוחרים במפלגה בגלל השם שלו, ולא בגלל אותו בן אדם שאוהבים אותו. אז באמת עם הרבה אהבה אליך, באמת, אנחנו נמשיך לא לעלות לשלטון. ספר של ארז תדמור, שנקרא מדוע אתה מצביע ימין ומקבל שמאל, בדיוק מדבר על התזה הזאת, שגם אם נצביע, גם אם תהיה מפלגה, לא, אני נתתי 3 מישורים בו זמני. מישור הראשון ביתי. להעביר לחינוך ציוני דתי. זה ממלכתי דתי, סליחה. להעביר לחינוך ממלכתי דתי. מישור שני, לפתוח 3 מסגרות. הוא דיבר על 3. שנייה, אני הבנתי. לפתוח עוד זרם חינוך שהוא ציוני, ממלכתי, לאומי, מסורתי, ולא רק ממלכתי בעלמה, שמתדרדר לכיוון הפרוגרסיבי. והדבר השלישי, לבחור למפלגות, לא לפי ראש ולא לפי פרסומאים, אלא לפי אג'נדה ברורה ולא מתפשרת. ואני אומר, לגבי הדבר השלישי אני מגיב. לגבי הראשון והשני, אמן ואמן. לגבי הדבר... שנייה, אבל אני אומר, הבן אדם הפשוט, אם הוא ימשיך להצביע בבחירות, וירגיש שבזה נגמרה המחויבות האזרחית שלו, וכמובן, קוראים לו בצו 8, הוא ילך, אבל אם בזה זה נגמר, והוא לא פעיל פוליטית, לא בכספו, לא בהונו, לא בעונו, ולא במאמציו, ולא בשיתופיו, ולא בדיגיטל, אנחנו נמשיך לא לשלוט. אתה יודע למה אתה אומר את זה?
כי מי שאומר את זה, הוא עבר את כברת הדרך הפוליטי התפיסתי כדי לשים כסף. העם הזה, שלא עבר את כברת הדרך ועדיין תקוע בלראות את התוכנית של הישרדות מאוכל ג'וק יותר מהר ומנצח. המאזינים שלך הם לא רק צופי הישרדות, ויש לך הרבה מאזינים שעברו את אם אתה מדבר רק על מאזינים שלי... אתה עכשיו מדבר על המאזינים שלך. אוקיי. עזוב מה יגזרו לך 12 מהרעיון הזה. אני אומר למאזינים שלי, פעילויות חברתיות, פעילויות, מגדירים את זה חוץ פרלמנטריות, אבל ליתר דיוק פעילויות פוליטיות, לתרום גם זמן וגם כספי. תבואו תגידו 5 שעות יש לכם זמן בשבוע, או לצורך הדוגמה, איך אומרים דתיים, 5 שקלים לטובת אירוע, כסף והזמן. צריך פשוט מאוד להרים את הדגל של לאומיות היהודית, כי אם לא, נוכריזם יאכל אותנו. אמן. עכשיו אני אומר אמן. אז טוב שחידדנו. הרב. אתה מסגרת את הדיון והסיכום לאיפה הפרט צריך לתרום את ה5 שקלים שלו. אני לא רוצה להיכנס למסגור הזה. מחילה. אני חושב ש... הוא מסגר אותי. אני לא אומר אליך, אני דיברתי אליו. אני שאלתי מה צריך לעשות מחר בבוקר, כל אחד מהפרטים, על מנת... לא רוצה לענות על זה, כי אני חושב שאתה מצמצם את התהליך ההיסטורי העמוק. התהליך ההיסטורי העמוק זה שיש פה עם יהודי שחזר לארצו אחרי 1000 שנים. החזרה ליהדותו ולייעודו הוא תהליך ארוך. הרב צבי יהודה היה מזכיר 2 משרדים שהם בעייתיים במובן הנוכרי. משרד המשפטים ומשרד החינוך. אומר, תשים את האצבע על 2 המערכות האלה. הם המערכות שמשפיעות בשני הממדים. על השלטון, דרך המערכת המשפטית, שהיא גם קובעת סל ערכים על פי החוקים שהיא מחוקקת, ומערכת החינוך, שהיא בסוף מעצבת את הדורות הבאים. זהו, שם נמצא העם, שם נמצאים התהליכים. אני חושב שבשביל להפוך את המדינה ליותר יהודית ויותר ציונית ויותר בייעוד שלה, יש לו פה 3 ממדים. ממד ראשון, צריך לדעת שמי שגואל את עם ישראל זה ריבונו של עולם. מי ששמר עלינו 3,000 שנה זה ריבונו של עולם, ומי שמחזיר אותנו לארץ והחליט אחרי 2,000 שנה שנחזור לכאן זה ריבונו של עולם, וגאולה השלישית אין אחרי הגלות שלישית. ואנחנו מאמינים ויודעים שלא אלמן ישראל ונצח ישראל ימשיך הלאה. ריבונו של עולם עומד מאחורי כל התהליכים, וכל המשברים זה רק להצמיח אותנו לייעודנו. כך אנחנו תופסים את ההשגחה האלוקית על כל התהליכים הענקיים האלה. שכל המשברים וכל הדרמות וכל האירועים האלה זה הכל בהשגחה עם מטרת על אחת. להצמיח את העם היהודי ליהודו. ריבונו של עולם לא ברא את העם הזה ולקח אותו והעביר אותו את כל מדורי גיהנום בעולם בשביל לא לממש את הייעוד של ריבונו של עולם שיביא המצפן המוסרי לעולם. אז תשכב מתחת לפוך ותחכה למשיח. מה? זה כמעט נכון, אבל זה לא תפיסה יהודית, זה תפיסה פטליסטית, לא יהודית. אמת. זה האטמוספירה שבתוכה נולדת האחריות האישית. מה ריבונו של עולם אחראי, הכל צפוי והרשות נתונה, זה ההתנגשות המטאפיזית, תיאולוגית הכי מסובכת בעולם. זה שהעולם יגיע ליהודו זה ממד אחד, ומצד שני הרשות נתונה במובן המוחלט והטוטלי, ולכן אנחנו יודעים שהנוסעה הזאת היא מורכבת, גם לא ידוע לנו. זה לא משחרר אותנו, לא רק שלא מתאר, הכל לא עליך מלאכה להתגמור, ואין אתה בן חורין להיפטל ממך. יש עלינו אחריות טוטלית לעשות כל מה שיכולים בכל רגע נתון, ואפילו לא תלוי תוצאה, תלוי השתדלות. אני עושה את הכל, עד הסוף, מה שאני יכול לעשות. גם אם נראה קשה, וגם אם כואב, וגם אם לא נעים. אז בעצם... בעצם אתה מסכים איתי. רגע, זה הממד הכללי. בתוך זה מה מוטל עלינו? אז אני אומר, אני חושב, כיעד אסטרטגי, לרתום עד כמה שניתן את החלק הציוני הבריא החילוני, לאפשר לו לחזור או לגלות בעצמו
את המרכיב הציוני, היהודי, הלאומי שלו, השמרני שבו. אני מסכים איתך שאולי הפתרון, עכשיו אני יורד לרמה הפרקטית, אני רואה בכזה כיעד אסטרטגי לחבר את העם היהודי ליהודו, כיעד אסטרטגי. גם הקצוות הקצה שמתכחש לזהותו היהודית לאומית, איתו, אני לא מאמין שאפשר, לא יודע, יחזרו בתשובה, יפוך מהפך, לא יודע, אני לא יודע איך עושים את זה, אבל הרוב החילוני כן מחובר. אני חושב שדווקא הליכה משותפת לממשלה שהמרכיב הזה נמצא, והוא מרגיש שיש לו הזדהות עם השלטון, מדינת ישראל זה השלטון שבה. נכון, איתם ביחד צריך לשחרר, להחזיר את החירות לכנסת, לעם. בג"ץ והמערכות השלטוניות גזלו מהעם את חירותו, וממילא את זהותו, וממילא את מערכת החינוך שלו ומערכת המשפט שלו. החזרת השלטון לעם והוצאתו חזרה מהמערכות הלא נבחרות, זה תהליך הריפוי העמוק, שבתוכו יהיה אפשר לעשות מערכת משפט יותר יהודית, יותר ציונית, יותר לאומית, מערכת חינוך, בין שזה יהיה... לא מה המטרות, מה הפרט צריך לעשות כדי לקדם את המטרות האלה. אני נגיד יושב, אני אתן לך דוגמה מהתחום התורני, אני יודע שאני אבא, אז אחריות החינוך התורני של הבן שלי היא עליי, ואני לא סומך רק על המוסד החינוכי, אני גם יושב איתו כל יום או כל שבת או כמה שאני יכול, בשביל ללמוד איתו תורה. אני לא אומר, נו, אז אני שלח אותו למוסד החינוכי הכי טוב, ודאי. אבל מה עוד? אני לא חושב שפרט מתכנתים במסגרת החירויות שדיברנו עליה. הצעה להגשה. פרט לא מתכנתים. כשאתה מסביר לפרט בדרך השיחות האלה, על מה המאבק, איפה יש אנשים שלא רוצים ציונות יהדות, איפה יש מפלגות, כמו שהוא אמר, שצריכים לדבר על תפיסות עולם, על תרבות, לא רק כוחנות וג'ובים ודברים כאלה. אז אדם מקשיב, אדם שומע. זה שאני אגיד לו, עכשיו תתרום לקהלת, אני לא יודע מי זה קהלת, לא יודע מה זה לתרום להם, מה לתרום להם. אני חושב שצריך לדבר על אמונות, דעות, השקפות, גישות. זה תהליך ארוך, מסובך, קשה, אבל אני מאמין בו. אנשים בסוף לא טיפשים. תהליכים היסטוריים לא קורים ביום אחד. אבל כשנאמרים הדעות הנכונות, ואתה מאיר את האנשים יותר ויותר, מסב את תשומת ליבם על התרגילים, המניפולציות שעושים עליהם, אנשים לא מטומטמים, אנשים אינטליגנטים, הישראלים אנשים זה. גם אלה שהוא קרא להם רוצים לראות בערב רק את, אני לא יודע, שרדות. האנשים האלה זה גם אנשים חושבים, אנשים אינטליגנטים, יש להם רגשות לאומיים בריאים, וכשאתה מביא אותם לידי מודעות למניפולציות, הם מאוד מאוד יחשבו פעמיים מי הם מצביעים, מי הם לא מצביעים, לאן הם שולחים, לאן הם לא שולחים לבית ספר, ואם מחר יקום זרם שלישי, של ממלכתי לאומי, ציוני, שמרני, יכול להיות שרבים יראו, וואו, זה רעיון אדיר, בוא נפריד את זה מאלה שרוצים. ולכן אני מאמין שהדברים האלה שאנחנו עושים ומדברים עליהם יום יום, שעה שעה, בכל פלטפורמה אפשרית, הם מביאים אנשים למודעות. כשאדם יש לו מודעות, הבחירות שלו משתנות כתוצאה ממודעות חדשה. אי אפשר להגיד לפרט, תעשה 1, 2, 3, זה לא עובד. גם עם ההצעות היפהפיות שלך, שאני לא יודע אם הן יפהפיות, יכול להיות שתקום עמותות אחרות, עם רעיונות יותר טובים, יותר מועילים, שיגיעו להישגים יותר טובים מקהלת ומקרן תקווה, הם אנשים נפלאים ועשו מה שעשו, זה יפה מאוד, אבל קיימים אין סוף אפשרויות נוספות. למה לצמצם את הפרט לתרום דווקא לדורטל בעל המשמעות, שזה פרויקט יפה מאוד וחשוב, וכדאי לתרום לו, אבל הוא רואה מה אתה מוכר, ואז הוא ירשוב אם כדאי לו לתרום לו, אבל יש לו, אתה יודע, אנחנו מקבלים אצל הדתיים, אתה מקבל כל יום 20 אס-אם-אסים לתרום לזה, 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 לזה. ואתה לא נותן איזה שהם הצעות למה יותר כדאי? לא, ממש לא. אני מסביר לאנשים, אתה שומע את
בשיחות והשיעורים שלי אני מביא אנשים למודעות. ואחרי שאנשים נפתחים לנו, זה משנה אצלם תובנות, הרגשות, זה משנה משקלים. ואז כשמונחים לפניו 20 אופציות, המינונים שיצרת על ידי בניין תודעה, הם גורמים לו בסוף לקבל החלטה, הוא ואשתו הם לכאן או לכאן. אבל זה לא פקודות עבור, זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. סבלנות, אמונה שאנחנו בדרך הנכונה, האמת בסוף תמיד מנצחת. אי אפשר לנצח את האמת. שקרים זה יפה מאוד בזמן קצר. האמת היהודית הנצחית מנצחת. צריך להביא אותה למודעות, להכרה. העם היהודי הזה, מנסים להרבב אותו. יש פה כוחות אדירים שרוצים למנוע אותנו מיהודינו. אף אחד לא יצליח לעשות את זה, גם המטרללים והמטורללים, וגם אם יש להם אין סוף כסף. היהודים עברו כאלה מיליוני מניפולטורים שניסו להרבב אותנו. האם היו הרבה יהודים שלחנו לאיבוד כתוצאה מזה? כן. אבל הגרעין הרציני, פעם הוא היה יותר רחב, פעם הוא יותר צר, הוא מוביל את העם היהודי, וגם היום זה ככה. אני לא נבהל משום דבר, זה ילך ויקרה, וצריך לעשות כל מה שאפשר לעשות כדי להמשיך את זה, אבל קצת סבלנות ואמון באנשים. האמון באנשים, כן, אנשים אינטליגנטים, דבר להם, זה דור דעה. זה אנשים אינטליגנטים. אם לא היה לי אמון באנשים, לא הייתי מדבר לא איתך ולא עם אף אחד אחר 2:40. זה לא איתי ואיתו, אני מדבר איתו. לא, זה כבר 500 פרקים. אחי, יש לי אמון באנשים, ואני ממליץ על ספרים כל הזמן, ולפעמים אני מעדיף לתת הצהרת הגשה. ברשימה, אני אומר רק, למאזינים שלא מכירים אותי מהשיחות הקודמות, יש רשימת המלצות בתחתית הפרק, שאני לא חושב שאפשר לסיים ב10 שנות קריאה. אז מה? אני ממליץ על הרבה מאוד דברים. איש יקר, זה נפלא. בחירתך, הדרך שלך לשנות דעות ואמונות, מצוין, אני בעד. דימו אותך ולא כפי יש לך, ישבו לך לפי מעשיך. גם אם היית אומר שאתה לנגד, אתה פה בסוף. בחרת להקדיש את הזמן שלך לבוא לפה, אז זאת העדות הכי טובה. אני חושב שאתה עושה דברים נפלאים. מעריך מאוד על הזמן. אז הרב יגאל לוינשטיין, אליהו יוסיאן, תודה רבה שבאתם, ותודה רבה על הדיון המעניין. תודה חבר. תודה למאזינים.